שלום רב. התחלנו טיפה באיחור ממה שרציתי. אנחנו נצא להפסקה בשתיים ונתחיל בשלוש עוד פעם, בסדר? אז תשתדלו לנסות להיות כמה שיותר בזמן, כי יש לנו הרצאה ארוכה. לא נראה לי שנספיק את כל מה שהתכוונתי היום, אבל נשתדל כמה שיותר, בסדר? טוב, אז בעצם אני רוצה להזכיר בכמה מילים, ואני אשתדל לעשות את זה כל שבוע, מה עשינו שבוע שעבר. עוד פעם, נורא חשוב לי להכניס אתכם חזרה לתוך הפלואו של העניינים. אנחנו נפגשים פעם בשבוע, כן, אנחנו עושים כל מיני דברים כמו עבודות בית, זאת אומרת הבחני בית, כדי לנסות למנוע את המצב הזה שאתם שוכחים כל מה שהיה לפני שבוע. אבל בכל מקרה אני אנסה למשל לחזור על מה שעשינו. אז בשבוע שעבר הדברים העקרוניים, חוץ מכל הלוגיסטיקה וכאלה שדיברנו עליהם, דיברנו על חוק מור. חוק מור זה בעצם החוק האקונומי שהוא מוליך את תחום השבבים ב-50 שנה האחרונות, וכל מיני נדבכים שלו, של דברים שעולים בצורה אקספוננציאלית וכו'. וגם הראיתי לכם קצת בשביל הידע מסביב, שלא תהיו בורים בכל הנושא של ההיסטוריה, שתמיד חשוב ללמוד מההיסטוריה. יום אחד, אולי נגיד בסוף מבוא ל-VLSI, אני אעבור עוד פעם על הדברים וקצת תבינו אותם יותר, אבל ראינו שיש הרבה טרייד-אופים. למשל, אם מעלים יותר מדי מהירות, בסופו של דבר מגיעים למצב שהפאוור עובר את מה שאפשר להתעסק איתו. ואתם עוד תראו במהלך הקריירות שלכם שחוק מור, גם בתחום ה-VLSI, גם בתחום התוכנה, דרך אגב, מוזכר בהמון המון המון הרצאות. כמעט כל הרצאה בתחום של ה-VLSI מתחיל עם איזשהו שקף על חוק מור. אוקיי? הדבר השני שעברנו עליו שבוע שעבר, זה היה בעיקר בתרגול, אולי אך ורק בתרגול אני אגיד, זה היה חזרה על תבנין ונורטון, ועל מעגלי RC מסדר ראשון. הבנתי מי תמר שהוא לא עשה לכם יותר מדי בסוף אלגברה בוליאנית, והוא יעשה טיפה מחר, אבל זה דברים שזאת אומרת למדתם קורסים שלמים שהתעסקו איתם, ואנחנו חוזרים עליהם כי הם מאוד עקרוניים לקורס הזה, הם מאוד עקרוניים לכם כמהנדסי חשמל בתחום המעגלים. אז נוח לנו בשבוע הראשון לעשות קצת חזרה, לוודא שגם אתם יודעים להתייחס לדברים כמו שחשוב לנו. אוקיי, השבוע, מה אנחנו עושים? אז אמרתי לכם שכמה הרצאות ראשונות הם די מבוא והם די אבסטרקטיים, ותגידו מה בכלל לומדים בקורס הזה. בסדר, בסופו של דבר אתם תבינו שהיסודות האלה היו נורא חשובים. ובתור מהנדסים באופן כללי, אנחנו בסופו של דבר מייצרים משהו לא אבסטרקטי לחלוטין, אלא משהו שעובד תכלס, שעושה איזושהי אפליקציה. וכדי לדעת אם מה שעשינו טוב או לא טוב, אנחנו צריכים כלים כדי להשוות בין הדברים השונים שהמלצנו עליהם, ייצרנו ובדקנו. ולכן אנחנו חייבים איזשהו ארגז כלים של טרמינולוגיה בכלל. אם אני שואל אתכם אם משהו יותר מהיר מהשני, אתה יכול להגיד ששלך יותר מהיר, אני יכול להגיד ששלי. איך יודעים מה יותר מהיר? אנחנו צריכים איזשהו בנצ'מרק, איזשהו מושג ששנינו מסכימים עליו ומודדים לפי, וזה יותר טוב או זה יותר טוב. זה נכון לכל תחומי החיים בערך, בטח ובטח לתחומי הנדסה ומדע באופן כללי. ואנחנו בעצם נדבר על מטריקות או על טרמינולוגיה שחשוב מאוד שאני אשאל אתכם שאלה במבחן, מה ה-TPD של השער? אתם לא תסתכלו עליי בעיני עגל כמו שאני מניח שיצא לכם עכשיו, אלא תדעו בדיוק על מה אני מדבר. וכמעט כל מה שנדבר על היום, רוב הדברים הם לא סטנדרט סופי. זאת אומרת, יכול להיות שתגיעו למקום עבודה או תעבדו למשל עם חברה אחת שמספקת משהו לעומת חברה שנייה, ויהיו כל מיני הגדרות שונות. שונות ממה שעדי לימד אתכם בספרתים. זה בסדר. העיקר שמישהו יכתוב בדיוק מה ההגדרה שהם מתבססים על זה. יש כמובן יתרונות וחסרונות לכל הגדרה. אנחנו הולכים לפי ההגדרות הדי מקובלות ללימוד החומר הזה. הם עוד פעם לאו דווקא נכונות למה שמקבלים בתעשייה, כי הרבה חברות שונות עובדות לפי הגדרות שונות, אבל בסדר, זה כמעט אותם דברים, רק צריך לוודא מאיפה לאן הם מדדו איזשהו משהו כדי לדעת מה גבולות האינטגרציה או לא יודע מה, כי זה משפיע בסופו של דבר על המספר שאתם מקבלים. צריך להשוות תפוחים לתפוחים. אז על זה בעצם נדבר השיעור. אוקיי? אז יש לנו את תוכן השיעור, ואני אתחיל בכלל עם משהו עוד יותר
מופשט, שזה מה זה אנלוג לעומת מה זה דיגיטל. בטח חברים שלכם באים אליכם, אתם לומדים הנדסת חשמל, מה זה שכתוב על הדבר הזה ככה וככה דיגיטלי או ככה וככה אנלוגי, אבל אף אחד בטח לא דיבר איתכם על זה. אם אתם לומדים קורס אנלוגי וזה קורס דיגיטלי ומה זה וכולי, אז חשוב לדבר על זה. אחרי זה אני אדבר על מה זה מתג. הרי קצת דיברנו בהיסטוריה של המחשבים שעבדו כל הזמן כדי לייצר מתג חדש וטוב יותר. למה צריך את זה? מאוד פשוט, אינטואיטיבי וכאלה, אבל נראה לי זה חשוב להראות. ואז באמת נצלול לתוך שלושת המעין קבוצות, קטגוריות של מטריקות שחשובות לנו, שזה סטטי, דינמי וצריכת הספק. נדבר על כל הדברים האלה, אני מקווה שנגמור את זה היום. האמת היא שיש גם נספח לשיעור הזה שאני כבר צופה שזה יהיה או בתחילת או בסוף ההרצאה הבאה, שלא קשור בכלל לדברים האלה, בסדר? אבל שנה שעברה הצלחתי להכניס את שניהם לשלוש שעות. אוקיי, אז בואו נתחיל באנלוגי מול דיגיטלי, מה ההבדל. אז קודם כל, אנלוגי זה דברים רציפים, בסדר? כל דבר שהוא רציף בעצם, סיגנל שהוא רציף, הוא אנלוגי. ולעומתו, דיגיטלי זה משהו שהוא בדיד, יש לו ערכים בדידים, בדרך כלל ב-99% ממה שאנחנו מתעסקים כנראה בעולם ההנדסה, זה יהיה ערכים בוליאנים ונתאר את העולם בצורה בוליאנית. אוקיי? יש משהו באמצע, שהאמת היא שהמשהו באמצע הזה הוא מה שמתחיל לשלוט לאט לאט יותר ויותר על על העולם הצ'יפ דיזיין, שזה נקרא מיקס סיגנל. האם השם הזה חשוב לכם כרגע? לא יותר מדי, אבל תשמעו את זה. מה שזה אומר שפשוט באותה מערכת, אותו צ'יפ או whatever, יש גם רכיבים אנלוגיים, גם רכיבים דיגיטליים. בסדר? זה נקרא מיקס סיגנל. אבל שימו לב, שהעולם כולו הוא אנלוגי. ובעצם הקורס הזה, מה שאתם מתעסקים בו, שזה בעצם הסירקט דיזיין של שערים דיגיטליים, זה בעצם החיבור בין העולם האמיתי, שהוא אנלוגי, שכל דבר שקורה כמעט, חוץ מי, לא יודע אם למדתם כל מיני דברים בפיזיקה מודרנית שהם דיסקרטיים, אבל העולם הרגיל שאנחנו מכירים הוא מאוד אנלוגי, ובטח כל דבר שקשור לסירקט דיזיין, אנחנו צריכים ליצור מזה רכיבים דיגיטליים, או לעשות קוונטיזציה, קוונטי זה כאילו בדיד, לעשות קוונטיזציה לסיגנלים, ואנחנו נראה בעצם בשיעור הזה איך עושים את זה ברמה העקרונית, ובמערך הקורס נראה איך עושים את זה ברמה הפרקטית, וזה מאפשר לנו בכלל לעבוד בדיגיטלי. אוקיי? עכשיו, אם אני שואל אתכם כזה דבר, מה יותר מהיר, אנלוגי או דיגיטלי? אז התשובה נורא בשלף שכל בן אדם ברחוב יגיד לכם, דיגיטלי, בגלל זה כל העולם עובר לדיגיטלי. אז אני אומר לכם, קודם כל זה לא נכון. לכל תשובה, לכל שאלה יש מגוון רחב והרצאה שלמה של תשובות, אבל בגדול, אתם חשוב שתדעו שמה שהעקרונות שתלמדו במעגלים אנלוגיים, אפשר לקחת אותם ובעצם לעשות מחשב אנלוגי שלם. אפשר לעשות מכפלים ומחברים וכל מיני דברים מטורפים באנלוגי, ואת רוב הדברים, ואגב לא את כולם, קשה לעשות פשוט את כולם בצורה אנלוגית, אבל אפשר ויש כל מיני עבודות על זה. קשה, אבל אפשר לעשות את רוב הדברים דיגיטלית, אוקיי? ותכף נדבר על למה לעשות את זה, אבל מה שחשוב לדעת שאפשר לעשות את רוב הדברים גם ככה וגם ככה. שאלה של אם נבחר לעשות את זה אנלוגי או דיגיטלי, תכף אתם תבינו, אני מקווה. בעצם בבולט הזה אני נותן לכם את זה פעם ראשונה, אבל לאורך כל ההרצאה היום אני אדבר על זה. אז מערכות דיגיטליות הן הרבה פחות פגיעות לרעש. בעצם זה הדבר שגורם לדיגיטלי להיות כל כך טוב, לא המהירות. כן, יש פה נדבכים של מהירות, אבל מהירות זה נורא, מילה נורא הגסה, ואין לנו בכלל טרמינולוגיה להגיד מה זה. אבל העמידות ברעש, אין ספק שלמערכות דיגיטליות יש יתרון מאוד משמעותי על אנלוגיות, ובגלל זה שתדעו כמה רכיבים שאפשר לעשות דיגיטלי היום בצ'יפים, עושים אותם דיגיטלי. אוקיי? זה לא רק בגלל זה, נדבר קצת על טרייד-אופים עכשיו. אבל זה באמת הדבר שנתן לדיגיטלי את הבוסט. אוקיי, אז יתרונות וחסרונות של אנלוגי ודיגיטלי, הבולט הראשון באמת זה רעש. בדרך כלל, ועוד מעט נדבר על זה גם, מערכות אנלוגיות הן מגבירות רעש. לעומת זאת, מערכות דיגיטליות יש להן משהו שנתאר אותו עוד מעט שנקרא שפי רעש, אוקיי? ובמידה ואנחנו עומדים בשפי רעש האלה, שזה מעין דיציפלינה, איזשהו הסכם בין
המתכנן של המערכת ללקוח שמשתמש במערכת, במידה ואנחנו לא עוברים ועובדים איפה שאסור לעבוד, אז לא רק שיש לנו ספי רעש ולא יהיה לנו בעיה של רעש, אלא גם ננחית את הרעש הזה בסופו של דבר. אוקיי? אנחנו בעצם נעלים את הרעש. בסדר? זה נעשה באמצעות תכונה, ואני אומר כל דבר כמה וכמה פעמים, ותשמעו את זה 3 פעמים עוד בהרצאה הזאת, זה נקרא regeneration, signal regeneration. פעם ראשונה אמרתי, עוד מעט אני אגדיר את זה בצורה יותר מפורטת. דבר שני זה דיוק. אז מה יותר מדויק, מישהו רוצה לנסות להגיד לי? אנלוגי. אז שמעתי פה אנלוגי, וזו תשובה שלפני הרבה שנים הייתה חד וחלק משמעי, נכונה. זאת אומרת, לפני רגע דיברנו על זה שאנלוגי זה דבר רציף, ולכן לכל בעצם נקודה על פני איזשהו גרף של סיגנל, יש לו ערך מאוד מדויק כמו פאי, שאי אפשר לכתוב אפילו בספר שלם את כל הערכים של פאי, נכון? ואנלוגי, כן, יכול להיות שיש משהו שמייצג ערך פאי והוא מאוד מדויק. אבל זה לא בדיוק נכון, כי בסופו של דבר, בגלל הרעש, יש איזושהי רצפת רעש, וזה מגביל את הדיוק הפרקטי של אנלוגי. אז אנלוגי הוא לא באמת מדויק עד כדי כך, ודיגיטלי, ככל שאנחנו משפרים את רוחבי הפס שלנו ואת היכולות שלנו היום, אם אנחנו נשקיע מספיק בחומרה ובהספק ודברים כאלה, אנחנו נוכל להגיע לדיוקים אפקטיביים יותר גבוהים מאנלוגי, למרות שמישהו שאוהב להקשיב לתקליטים ולא לסידיז יגיד לכם אין מצב. אבל בתכלס, זאת אומרת, אפשר להראות את זה לפי בנצ'מרקים מסוימים. בכל מקרה, ברמת העיקרון נכון, אנלוגי יותר מדויק, כי יש לנו מה שנקרא שגיאת קוונטיזציה בדיגיטלי. מן הסתם, אם יש לנו כאילו יש לנו 0.7 ואנחנו הופכים את זה ל-1, ויש לנו 0.3 והופכים את זה ל-0, אז איבדנו שם המידע. אבל אם אנחנו באים ומשקיעים את המצב, אז אנחנו יכולים במחשבונים, נגיד, לקחת מחשבון עם הרבה מאוד ספרות ולהגיע לדיוק שהוא מספיק, ואולי הוא יותר גם מאשר שערה שהיה מרשה לנו בדיגיטלי. אבל זה בהחלט אחד הטרייד-אופים שיש ביניהם. אז לא נדבר על זה יותר מדי בקורס הזה, אגב, אבל אולי בקורסי מחשבים וכאלה כן תדברו על שגיאות קוונטיזציה והמשמעויות שלהם וכו'. אוקיי, מהירות, אז כבר אמרתי לכם על מהירות. בגדול הייתם חושבים או שלא אמרתי על מהירות, אבל בגדול הייתם חושבים שדיגיטלי הרבה יותר מהיר, ובגלל זה העולם הולך לדיגיטלי. ואני אומר לכם, בעיקרון, ועוד פעם בשנים האחרונות הדברים האלה מתחילים להתערער מה נכון ומה לא, הרבה דברים, אם אני לוקח סוכם אנלוגי כמו שתעשו באחת המעבדות השנה במעבדות אנלוגיים, אתם תראו שזה פועל מיידית, אין שם שום דיליי, אין השעיה בין זה שאני משנה איזה מספרים או ערכים אני מכניס בכניסה לזה שאני מקבל תוצאה. ולעומת זאת, דיגיטלי זה חייב לעבור עיבוד, והעיבוד הזה לוקח זמן. נכון, אנחנו היום במצב שעיבודים אנחנו עושים נורא נורא מהר, אבל עדיין אם אנחנו מצליחים לקחת אלגוריתם נורא מורכב ולייצר אותו בצורה אנלוגית, רוב הזמן נוכל לעשות את זה יותר מהיר. זאת אומרת, יש פה טריק קצת, ובדרך כלל בתפיסה, אם אני מצליח לייצר מערכת אנלוגית יעילה, היא יכולה תיאורטית להיות הרבה יותר מהירה מדיגיטלית. בסופו של דבר, בגלל הסיבוך וכל מיני עניינים והכנסה של רכיבים דיגיטליים לתוך האנלוגים, זה לאו דווקא נכון. אבל ברמת העיקרון המדעי, כן, האנלוגי בדרך כלל הוא מוגבל רק במהירות של זרימת האלקטרונים או משהו כזה. תלוי איך יצרו את המערכת. Okay, ובעצם הנושא האחרון, והוא לא פחות עקרוני מנושא הרעש. אתם זוכרים שדיברתי איתכם על חוק מור של מהנדסים, שככל שאנחנו מוסיפים יותר ויותר פונקציונליות, אנחנו צריכים אקספוננציאלית יותר מהנדסים. אז בעולם אנלוגי נורא קשה לתכנן כל רכיב ורכיב. הרכיב הזה יכול להיות מהיר, הוא יכול להיות נורא יעיל וכל מיני דברים כאלה, אבל מאוד קשה לייצר אותו בצורה יעילה ועמידה ברעש וכו' וכו'. ואם אני רוצה להכניס מלא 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 כאלה לאותו צ'יפ, כנראה אני אצטרך הרבה הרבה שנות אדם לעשות את זה. ולעומת זאת, דיגיטלי, אני יכול לעשות דברים באבסטרקציה ופתאום לכתוב קוד ב-C ולרחוץ על, לא משנה, במטלאב עם סימיולינק או כל מיני כאלה, ויש לי צ'יפ בדקות או שעות. זה לא כזה נכון מה שאמרתי עכשיו, אבל עקרונית ככה חברות רוצות למכור לנו את זה. כנראה שלכולנו לא היה עבודה אם זה היה כזה פשוט.
אבל אבל באמת הקושי ב לעשות תכנון אנלוגי הוא הרבה הרבה יותר גדול מתכנון דיגיטלי, ולכן בסופו של דבר אנחנו בתור בני אדם רוצים להתעסק בדבר הכי פשוט. זה יוצר לנו מצב שאנחנו עושים הכי פחות טעויות, מצליחים לייצר את התכנונים במהירות הכי גבוהה, ולהביא את בעצם את המוצר לשוק בזמן הכי קצר, ולכן שווה לנו להשקיע דברים כמו השעיה או לא יודע מה, או אפילו שטח על הצ'יפ וכאלה, בשביל לעשות את הדברים בצורה דיגיטלית. וכמו שאמרתי לכם היום, כל מיני דברים, לא יודע אם כבר למדתם עיבוד אותות וקצת DSP וכאלה, אבל מנסים להעביר את כל הדברים לכמה שיותר דיגיטלי. בסדר? אז דיברתי על 4 יתרונות חסרונות, יש עוד, בטח אפשר לכתוב ספר שלם על זה, אבל זה הדברים העקרוניים. יש שאלות לגבי זה? בסדר. אמרתי לכם, הכל קצת ברמה מופשטת כרגע, עוד מעט, אפילו עכשיו, אפילו נצלול קצת יותר לקצת הגדרות, שבסופו של דבר יהיה לכם מה להציב במבחן. אז השאלה העקרונית, כי זרקתי שהיתרון הכי חשוב של דיגיטלי על אנלוגי, זה נושא של רעש. ונורא הכאיב לי בתור מהנדס חשמל, נראה לי סיימתי ולא ידעתי מה זה רעש בכלל. אז לפחות בתחום שלנו בתכנון דיגיטלי ו-VLSI, מה אומר רעש, בסדר? אז בעיקרון, כל הקטע הזה של דיגיטלי זה למפות ערכים אנלוגיים, כי העולם אנלוגי, לערכים בוליאנים בדידים. בסדר? Noise, רעש, כשאנחנו מדברים על הדבר הזה, זה כל דבר שיש לנו איזשהו צומת, צומת חשמלית, שזה אמור לייצג לנו ערך בדיד, 1 או 0, באמצעות איזשהו רמת מתח בדרך כלל, זה יכול להיות גם רמת זרם לצורך העניין. אם יש איזושהי הפרעה בתוך הרמה הזאת, אז זה מבחינתנו רעש. זה לא משנה מאיפה זה בא, אבל זה מבחינתנו רעש. משהו שלוקח את הערך שהתכוונו שיהיה שם, ומוסיף או מוריד ממנו קצת. ועוד פעם, כאילו מאחרי השיעור הזה, או מאחרי עוד כמה שקפים, רק נדבר על מתח בתור רמה לוגית. ולכן אני כבר אומר לכם, זאת אומרת, אם נכנס לנו איזשהו הפרעת מתח לצומת שאמורה לייצג אחד, זה איזשהו רעש, ובאיזשהו מקום הדבר הזה יכול להיות אפס, וזה הרעש שמפריע לנו בעיקרון. אוקיי? אז איך זה קורה בעצם הדבר הזה? יש לנו איזה שני חוטים, והחוטים האלה זה כל שני מוליכים בעולם שהם משתתפים באיזושהי מערכת, או לפחות שזה שמעניין אותנו משתתף במערכת. כשאני אומר כל שני מוליכים בעולם, אז המחשב שלי פה והפרוג'קטור שם, הם נמצאים במרחק של 5 מטרים אחד מהשני, אבל עדיין לשני החוטים, שני חוטים כלשהם בתוך שני המערכות האלה, יש איזשהו השראות צימוד ביניהם, ויש איזשהו קיבול צימוד ביניהם. אוקיי? ולמה זה מפריע לנו? אז לקחנו את השני חוטים שלנו ומידלנו אותם בתור איזשהו סליל עם צימוד לקו השני ועם איזשהו קיבול צימוד ביניהם. ומה שקורה, שאם נעביר זרם בסליל העליון, למשל זרם בפרוג'קטור שמה, המערכות שלנו רוצים שבסליל הזה שיש בינינו, הסליל המצומד, יישאר אותו זרם, ולכן יהיה איזשהו השפעה של זרם שקורה במחשב שלי. בגלל שהפרוג'קטור שם עושה משהו, יש השפעות של זרם. העניין הוא שהמרחק מאוד גדול, הצימוד ביניהם הוא מאוד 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 קטן, ולכן זה זניח. Okay, מה שהרבה יותר עקרונית לנו, ואנחנו כמעט לא נדבר על השראויות, כי זה לא מעניין אותנו בדרך כלל ברמת הצ'יפ. קצת במבוא ל-VLSI נדבר על איפה זה כן מעניין אותנו, אבל אנחנו לא רוצים לשמוע את המילה השראות, זה ממש מפריע לנו ולא רוצים לחשוב על זה בכלל. Okay, באנלוגים אגב כן תדברו על סלילים, לא בדיגיטליים, ובדרך כלל לא ב-VLSI. בסדר? אז מה שהרבה יותר עקרוני, והסיבה העיקרית, מישהו יכול לנחש למה הסיבה, זה קיבול צימוד. למה? הבעיה שלנו הגדולה, שאנחנו נדבר במהלך הקורס ובמהלך שאר החיים שלנו, זה בדרך כלל קיבולי צימוד, או קיבולים בכלל. זה משפיע על המתח, בסדר, אבל זרם, מתח, עם חוק אום, איכשהו מסתדרים אחד עם השני. נכון, זה משפיע על המתח,
אבל למה זה הרבה יותר משפיע במערכות שאנחנו מדברים עליהן מפה והלאה? לא יודע אם שמעתי את התשובה. אז התשובה זה המרחק. זאת אומרת, אנחנו באים ודוחסים מיליארד טרנזיסטורים בתוך צ'יפ של סנטימטר לסנטימטר, המרחקים בין החוטים הוא מזערי. וכפי שאתם יודעים, קיבול הוא מאוד תלוי הפוך למרחק. זאת אומרת, עם מרחקים כאלה, הקיבולים הם גדולים ומאוד משמעותיים, ואם שני קווים רצים אחד ליד השני בצ'יפ, במרחק של 20 ננומטר אחד מהשני, אז כשיש שינוי של סיגנל באחד החוטים, בוודאי מה שיקרה, זה מה שאתם רואים פה, איזשהו גליץ' או איזשהו שינוי בזה השני. אז זה רעש, בסדר? זה שינה לנו את רמת המתח. בהחלט. עוד פעם, קיימת השראות, אבל השראות הרבה, הרבה פחות גדולה. אגב, עיקר הסיבה כי הלופים, העיגולים שהזרם צריך לעשות בשביל ליצור סליל, הם קטנים יחסית, ולכן זה לא כל כך משפיע. אוקיי, ואחרון, וגם מאוד חשוב, ואני בטוח שתתקלו בזה קצת במעבדת אנלוגים, אנחנו נדבר בעצם מהיום והלאה, על זה שיש לנו מקור מתח אחד, בדרך כלל בטריה שנותן לנו מתחי DC, אוקיי? והוא בדרך כלל מחובר בין 0 לאיזשהו מתח, נקרא למתח הזה, כמו שאתם רואים פה בפעם הראשונה על השקף, VDD. VDD, למה D? כי אתם תראו שזה יהיה אולי קרוב לדריין של NMOS, אבל לא משנה, אפשר גם לפעמים לקרוא לזה VCC, והשלוש קווים האלה למטה זה ground, אוקיי? אתם תראו את זה הרבה. אז אנחנו, כשאנחנו עושים תכנון, אנחנו עושים אבסטרקציה וחושבים שהבטריה שלנו זה משהו מושלם. מקורות המתח שלנו נותנים לנו באמת 0 ובאמת VDD, אבל תכלס זה לא נכון. סתם מישהו יכול לנחש למה בצ'יפ זה בדרך כלל לא יהיה נכון, אפילו יהיה ספייקים כל כמה זמן. אז אני אתן לכם את הסיבה הגדולה שתפריע לנו בעתיד. צ'יפים עובדים עם שעון. כל פעם שהשעון עולה, אם אתם זוכרים מה זה פליפ-פלופ, פליפ-פלופים מתחילים לעבוד, אוקיי, וקורה איזה תהליך שעושים המון המון פעולות שלאט לאט דוחות עד לעליית השעון הבאה. זאת אומרת, יש הרבה מאוד צריכת זרם ושינויי מתח וכל מיני דברים אחרי הטריגר הזה של עליית השעון, ואז כשאנחנו מושכים המון זרם מהספק, זה עובר על כל מיני חוטים שיש להם התנגדות, יש מפל מתח, יש גם שמירה של השראות וכל מיני דברים כאלה, אבל יש כל מיני תופעות שגורמות לשינויים ובדרך כלל נפילה של הערך הרצוי של הספקים. בקיצור, בסופו של דבר, אם אנחנו עושים את כל החישובים שלנו בתיאור שיש לנו VDD או יש לנו ground באמת, ואם יש לנו משהו שהוא VDD מינוס דלטה או ground פלוס דלטה או מינוס דלטה, כן? אז החישובים שלנו לא נכונים, נכון? זאת אומרת, יש פה בעיה ואנחנו צריכים איזשהם טווחים של איזשהו הפרש, איזשהו סף רעש, שהוא יודע לשמור על אותו ערך שהתכוונו, ה-0 או 1, למרות החוסר דיוקים האלה. אוקיי? אגב, סתם, אם לקחנו את המחשב ואין לו בטריה נניח, הוא מקבל את המתח שלו מהחשמל בבית. מה קורה? למה זה משפיע עלינו? כי נכון, אנחנו מקבלים מתח AC סינוסי, ואנחנו עושים לזה התמרה ל-DC, והתמרה הזאת לא מושלמת. בסדר? יותר מזה, אוקיי, יש לכם את הפלאפון בכיס, הלכתם איתו כל היום, מה קרה לבטריה? לאט לאט היא נגמרה, נכון? אז מה, ברגע שזה קצת ירד הכמות של המיטן, אז הבטריה תפסיק, אז הפלאפון יפסיק לעבוד? לא, מושכים אותו עד שהוא יורד אחוזים מסוימים, ואז הוא כבר לא יכול להפעיל את עצמו. אבל אתם מתארים לעצמכם שיש שם בטריה שלא משנה, נגיד 3 וולט, אבל בסוף היום יש שם 2 וולט, והכל קורה מאוד מאוד שונה ממה שהציפיתם. אז זה גם עניין של רעש, וכל הזמן אתם תראו בהמשך החיים שאנחנו צריכים לעשות מרג'ינים, לתכנן דברים שיעבדו באיזשהו טווח של כל מיני דברים, בין היתר רעש בספקים. בסדר? שאלות לגבי מה זה רעש? אז בואו נדבר על מה קורה קצת יותר לגבי הרעש. אוקיי? אז יש לנו איזשהו סיגנל אנלוגי, בסדר? איזשהו סינוס, ואנחנו משדרים אותו. זה לא כל כך משנה אם שידור אומר שיש לי 2 שערים שמדברים אחד עם השני דרך חוט ואני משדר את זה על החוט, או שאני, לא משנה, איזשהו מכשיר קשר או הפלאפון שלי בווי-פיי מדבר עם ראוטר, או לא משנה, אני משדר את זה לאיזשהו מקלט. מה קורה? יש פה איזשהם רעשים בדרך. מה אני מקבל בצד שני?
אני מקבל את הגל הבסיסי שחשבתי שהיה לי, אבל יש עליו, רוכבים עליו כל מיני דברים. ובגלל שאנלוגי זה סיגנל רציף ומדויק, יש הבדל בין הנקודה הזאת שקיבלתי לנקודה הזאת שרציתי. אוקיי? וזה בעיה. אין פה עמידות ברעש. יש כאן עוד כל מיני דברים, אתם תלמדו להתעסק קצת עם הרעשים באנלוגים אחד, עם חלק מכם תלמדו את זה באנלוגים 2 נראה לי, ואתם תראו שתלוי איפה נכנס הרעש למערכת, הוא גם מוגבר, וזה על הפנים, וזה יוצר לנו בעיות של SNR וכל מיני דברים כאלה. אוקיי. אז בעצם התשובה שלנו של איך להתעסק עם זה, זה לקבוע, אוקיי, אנחנו לא שולחים גל רציף של נתונים, אנחנו שולחים נקודות בדידות 1 ו-0. בסדר? אז אם אנחנו לוקחים את אותו דבר, ובמקום לשלוח את הווייבים האלה, אנחנו שולחים כזה דבר, מקבלים בסופו של דבר את הדבר הזה עם הרעש שרוכב עליו, ובהסתכלות פשוטה, לכולנו ברור שפה רצינו לשלוח 1-0-1, ופה קיבלנו 1-0-1 למרות הרעש, והחיים שלנו טובים. וזה בעצם היתרון והמוטיבציה והכל לדיסקריטיישן, בסדר? לדיסקריטציה של הצד. בסדר? אוקיי. אז כמה רעש, אמרנו בהסתכלות אינטואיטיבית ובעין, שיכולנו לחטוף את הרעשים הקטנים האלה. אבל תכלס, כמה רעש אנחנו יכולים לחטוף? אז זה פה בצד שמאל, זה מה שאנחנו משדרים. אוקיי? בצד ימין, זה מה שאנחנו קולטים. בסדר? נכנס לנו איזשהו רעש בדרך. ברור לנו, כי ראינו את זה גם לפני כן, אם נקבל את הרעשים האלה, זה לא יפריע לנו. מתי הרעש הזה יפריע לנו? אוקיי, מספיק גדול, ובציור שלנו כאן, כמה? 2.5 וולט. זאת אומרת, כל עוד, אם אני אקבל פה רעש שהפיק שלו, נגיד 2.4 וולט, הכל בסדר. אבל אם קיבלתי רעש שהפיק שלו הוא 3 וולט, מה יקרה? הקולט יבין ששלחתי 0 ובעצם שלחתי 1. זאת אומרת, מה הסף רעש שלי, מה ה-noise margin? 2.5 וולט, בסדר? במקרה הזה, noise margin שווה 2.5 וולט. כל זה היה נורא אינטואיטיבי וקצת להכניס אתכם למה זה. ברור לכולם? זאת אומרת, אמרתי דברים נורא פשוטים בכוונה, כי תמיד קשה לאנשים להבין בסופו של דבר מאיפה כל הנוסחות הנורא מוזרות, שאתם תראו שהן נורא פשוטות, שאני אראה לכם בהמשך השיעור. בסדר? אוקיי. אז בעצם מה שעשינו, קבענו איזושהי דיציפלינה. אמרנו, אוקיי, אני בתור השולח, מי שפה בצד שמאל, אני יכול לשלוח ערכים שהם 0 או 1. אז מה זה 0? 0 זה כל הערכים האלה במקרה הזה בין 0 ל-2.5 וולט, ו-1 זה מ-2.5 וולט עד 5 וולט. פשוט נורא. עשיתי דיסקריטציה, ואז השולח שולח את הדבר הזה. בתור אחד לקולט, יכול להיכנס לרעש מסוים, אמרנו עד 2.5 וולט הכל בסדר, והבנו מה קרה. בסדר? לא בסדר. למה לא בסדר? לא בסדר, כי מה קורה אם הוא שולח 2.5 וולט בדיוק? בין 1 או 0. סבבה, אז בואו נעשה שכלול של הדבר הזה. בוא נקבע, ועוד פעם, הכל דיציפלינה, בסדר? זה הסכם בין היצרן ללקוח, בין שני יצרנים שונים שהולכים לדבר אחד עם השני, אוקיי? אל תשאלו אותי מה קורה איפה שאני אגיד לכם אסור, כי אני אגיד לכם, אני לא יודע מה קורה, זה אסור, בסדר? לאט לאט גם מתעכל הדבר הזה אצלכם במושגים, אבל כרגע תגידו, כן, זה אסור, בהמשך הזמן שיש לכם קצת יותר ידע, תנסו לחשוב אם אתם מבינים למה זה אסור ואיך נמנענו מלעבוד באסור. אז פה אני אומר, אוקיי, אני פותר את העניינים האלה. עכשיו אני אומר, תראו, אי אפשר לשלוח 2.5 וולט. 1 זה בין 3 וולט ל-5 וולט, ו-0 זה בין 0 ל-2. מעולה, נכון? עכשיו אני יכול לשלוח כל דבר פה, לקבל רעש, והוא יבין אותי. אבל מה הבעיה פה? אוקיי, נכון, אם אני שולח 2 וולט, הכל בסדר, אבל כל רעש הכי קטן בעצם לא יהיה מובן, כי זה ייכנס לאזור האסור. אמרתי לכם הרגע, אסור לעשות שם, הקולט לא יבין מה קורה שם, הוא יכול לממש את המערכת שלו איך שהוא רוצה, הוא לא יבין מה קורה שם. זאת אומרת, יש פה בעיה, עדיין יש פה ספי רעש שהם אפסיים, למרות שעשינו את הדבר הזה. אז למישהו יש הצעה מה לעשות?
רגע, שמעתי מלאכותית להגדיר שאפשר פחות. מה אפשר פחות? להגביל את ה... להגביל את השולח. יפה מאוד. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים דיציפלינה כזאת שהיא לא, היא לא דמוקרטית. היא לא אומרת שהשולח והמקבל הם, יש להם את אותם ערכים של 0 ו-1, אלא אנחנו יוצרים איזשהו מצב כזה. לשולח, שהוא לפני הרע, שהוא יותר קל לו לשלוט על מה שהוא עושה, אנחנו נותנים לו אזור קטן. אזור קטן, בין 4 וולט ל-5 וולט או משהו כזה, אנחנו אומרים, הערך הכי נמוך שהוא יכול לתת, זה V-out high, V-O-H. אתם רואים פה? ניתן לו שם אחר לקראת סוף השיעור, אבל לא נורא. תזכרו את השם הזה, כי זה שם עקרוני שהרבה ספרים רק משתמשים בו וזה יוצר בלבול, אז קצת שכללנו את העניין לקורס הזה, וזה עוד יותר מבלבל אתכם, אבל זה קצת יותר מדייק. אוקיי? אז יש לי איזשהו VOH, ובין VOH ל-VDD, לערך הכי גבוה שקיים לי בכלל, לפלוס של הבטריה שלי, זה אחד מבחינת השולח. ומ-VOL, V-out low, עד ל-0, הערך הכי נמוך שיש לי, זה 0. ועכשיו אני שולח ערך הכי גרוע שלי, אני שולח את VOL לפה. מה קורה? עדיין יכול להצטרף לי רעש, ועדיין הקולט יבין ששלחתי 0. אם עכשיו, והראיתי לכם את זה, אני חושב נורא נורא פשוט, ועד כדי כיתה א' כזה, אז בואו תגידו לי מה סף רעש של המערכת הזאת. כמה רעש יכול להתווסף פה באמצע התהליך בין השליחה? נכון? אז יש לי noise margin low, הנמוך, זה VIL, הדבר הכי נמוך, סליחה, הכי גבוה, שהקולט מבין כ-0, מינוס הדבר הכי גבוה שהקולט יכול, השולח יכול לשלוח שהוא 0. אבל זה חצי מה-noise margins, כי מה עם 1? נכון? אז באחד מה זה יהיה לגבי אחד לוגי? VOH מינוס VIH. אוקיי? אז יש לנו, שנייה, יש לנו איזשהו noise margin נמוך ו-noise margin גבוה, ומה צריך להיות סך הכל ה-noise margin שלנו? המינימום ביניהם. אוקיי, אז נראה לי קודם כל שזה כתוב פה, או שזה בשקף הבא, אז אני אכתוב את זה בשקף הבא, אם לא, זה יהיה כתוב עוד כמה פעמים. אבל לצורך העניין, מה שאנחנו מקבלים במצב הזה, בסדר? השולח יכול לשלוח כל ערך, כמו שאתם רואים פה, בין 0 ל-VOL בשביל 0, וכל ערך בין VOH ל-VDD ל-1. מתווסף רעש שהוא מוגבל עד ל-noise margin שחישבנו הרגע, בעצם VOH מינוס VIH או VIL מינוס VOL, ועדיין אנחנו קולטים את זה כאן מתחת ל-VIL, ולכן ברור לקולט שהוא קלט 0. כנ"ל פה, ברור לקולט שהוא קלט 1. בסדר? עכשיו שאלה הייתה פה. כן, אם אני שולח 0 וולט. נכון. אז זו שאלה מעניינת, והיא קצת לא רלוונטית שאתה תבין יותר מאוחר, אבל מתחת ל-0 כאילו, זה בסדר, ברור לנו עדיין שזה אפס, בדרך כלל זה מקרים קיצוניים שיכול לעשות כל מיני דברים כמו לפרוץ דיודות וכאלה, אולי, אבל זה כנראה לא כזה מעניין, בסדר? אבל בעיקרון, בגלל זה, בהמשך אנחנו נגדיר שיש VOH מקסימום ומינימום, ולגבי VIH אנחנו רק נגדיר את המינימלי, את הצד הזה ולא את הצד הזה, כי ברור לנו שכמה שתשלח לי סיגנל ענק, עדיין הוא יהיה באזור של ה-1 ולא באזור של ה-0. זאת אומרת, אם יש לי רעש שהוא מעבר לפה, או רעש שמתחת לפה, וזה יכול לקרות, יש את השלילים האלה ואת החיובים, למרות שהעולם שלנו כאילו מוגבל בין 0 ל-VDD, כי זה הבטריה שיש לנו. אוקיי? אבל יכולים להיות רעשים מעבר או מתחת, זה לא מפריע לנו, כאילו הקולט עדיין הוא יבין שהגיע משהו מאוד גבוה, או משהו מאוד נמוך, אז המאוד גבוה מתאים ל-1 והמאוד נמוך ל-0. תשובה ברורה? אוקיי. אז רק להגדרה, אז אני כן צריך לכתוב את זה פה. אז ההגדרה שלנו של noise margins בסופו של דבר זה NML, noise margin low, מה הוא יהיה שווה? VIL מינוס VOL
נכון? כל האזור הזה בעצם מותר לי לחטוף רעש. בסדר? וההגדרה שלנו של noise margin high, מה הוא יהיה? בעצם ה-VOH הזה מינוס ה-VIH, כל האזור הזה שלנו אנחנו יכולים לחטוף רעש. בסדר? אז זה VOH מינוס VIH, ו-noise margin בסופו של דבר יהיה מה? מינימום של NML פסיק NMH. לא רואים פה? אז אני אשתדל, שרתי קצת בשקפים במקומות שאני יכול לרשום, אבל אני אשתדל, ובכל מקרה אני גם מפרסם את, את המצגת עם קשקושים, זה נקרא annotated בדרך כלל, זאת אומרת, זה אמור לעלות לאתר. אני לא יודע דרך אגב, עלו לאתר הסרטים, כי השנה לא אני מטפל בזה, אלא יחידת המחשוב, החבר'ה הנחמדים שבאים פה ומתעסקים לפני השיעור. אז בסדר? האמת, אל תדאגו, כי יש שקפים יותר מאוחר שנכנסים לזה קצת יותר במדויק. זו הגדרה מאוד גנרית כדי להכניס אתכם לעניין פעם ראשונה, שאני אדבר על זה עוד שלוש פעמים. בסדר? כן. מה? לא צריך להיות סימטרי? השאלה הייתה האם ה-noise margin high ולא צריכים להיות סימטרים? אם הם היו סימטרים, אז לא היה משמעות למינימום הזה, כי הם היו שווים. אז זה לא צריך להיות סימטרי. יותר מזה אני אגיד לך, בסופו של דבר אנחנו נגזור את ה-VOL ו-VIL ו-VIH ו-VOH מתוך היחידה הפיזיקלית כאילו שנייצר, אוקיי? מבחינתנו, ואנחנו נראה, אנחנו ראינו רוצים באידיאלי שכל ה-VOH יהיה 5 וולט וכל ה-VOL יהיה 0 וולט, בסדר? ואז להגדיר ש-VIL ו-VIH שניהם ב-VDD חלקי 2. זה נותן לנו את ה-noise margin המקסימלי. מה לעשות שיש לנו עולם פיזיקלי שאנחנו צריכים לקחת הרכיבים ולמדוד מה יוצא לנו, ולא תמיד זה יוצא, ממש לא תמיד זה יוצא סימטרי. בסדר? אוקיי. אז כבר הזכרתי פעם אחת את המילה regeneration, וזו מילה ארוכה וקשה לנו לשמוע ארבע עברות או כמה שיש פה. חמש עברות, אז אני מדבר על זה כמה פעמים, כי זה באמת משהו עקרוני במעגלים דיגיטליים, אוקיי? אז אחד הדברים, זאת אומרת, אני שידרתי משהו והייתי מאוד קרוב לנויז מרג'ן. בסופו של דבר, הגיע אליי משהו גרוע ביותר, אוקיי? זה לא טוב, כי כנראה שאם אני אשרשר מלא שערים כאלה, ובמערכת קומבינטורית אולי אני אשרשר 20 דרגות של לוגיקה. אז מה יקרה? בסופו של דבר הייתי מצפה שהעוד קצת רעש ועוד קצת רעש ועוד קצת רעש בסוף זה איכשהו יצטבר ביחד ואני אעבור את סף הרעש, מה שאגב קורה בדרך כלל במעגלים אנלוגיים, אם אני לא עושה כל מיני דברים באמצע, בדרך כלל דיגיטליים כדי להגן עליהם. בסדר? אז מאוד עקרוני לי שבכל שלב או בכל כמה שלבים או כל זמן מסוים שהוא מוגבל על ידי דרישות התכנון, אני אבוא ואני אמחק את הרעש. אני אתחיל מאפס, בסדר? ושערים דיגיטליים יש להם בדרך כלל תכונה שנקרא regenerative property, שהם בעצם מצליחים לעשות את זה אינהרנטית איך שהם בנויים, אוקיי? ואנחנו נבין למה, זאת אומרת זה איזושהי גאונות פה, יצרנו משהו ובלי כוונה אולי הוא בא ודוחה את הרעש, לא רק עמיד ברעש כי הוא עשה דיסקריטציה, הוא גם מעיף את הרעש מהשלבים הבאים. זה מאוד מאפשר לנו לבוא ולצמצם את העולם שלנו, למרות שיש לנו 20 שלבים כאלה, או בסופו של דבר מלא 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 כבישים כאלה של לוגיקה שמצטלבים בכל מיני נקודות, אני יכול לחלק את העולם שלי בכל מיני אבסטרקציות לפחות ופחות שערים, עד שאני אפילו יכול לנתח שער אחד, לראות איך הוא עובד, ואז פשוט להגיד, אוקיי, ככה עבד אחד, קחו 20, תעבדו איתם, ככה עבדו 20, קחו מיליון ותעבדו איתם וכו'. בסדר? אז בואו נראה רק את הדוגמה פה של מה זה, מה אני רוצה לעשות, מה זה הסיגנל ריג'נריישן הזה. אז יש לי שלושה שערים משורשרים פה, אוקיי? והגדרנו פה, למרות שזה קטן, זה V0, זה V1, V2, V3, סתם סימנו שמות כאן. אז מה שקרה, הסיגנל שנכנס פה, וזה היה איזשהו 1 ו-0, מאוד גרוע ב-V0, זה היה V0. זה סיגנל על הפנים. אבל כפי שאתם רואים, זה נכנס לתוך מהפך, הדבר הזה זה מהפך או שער נוט, שאתם תראו אותו הרבה מאוד. אז המהפך הזה הוציא פה ב-V1 לא את הסיגנל הגרוע הזה, אלא סיגנל שהוא מהופך,
הוא לא יפה, הוא לא דיגיטלי יפה, אבל אנחנו נראה שככה סיגנלים נראים. אבל שימו לב כבר, הוא התרחק מה... זאת אומרת, המצב של אחד לוגי, המצב הזה, היה הרבה יותר גבוה מהאחד לוגי שבא לפניו. זה כנל של אפס. וכבר בשלב השלישי, שעברנו ל-V2, בסדר? V2, שימו לב מה קרה. כבר האחדים והאפסים שלנו ממש ממש גדלו והתרחקו לכיוון ה-0 וה-5 וולט, שזה בעצם ה-0 וה-VDD שלנו. אוקיי? אז אם אנחנו נצליח לעשות את זה, אז השלב הרביעי כבר הוא קיבל סיגנל, מה שאנחנו קוראים לו סיגנל חזק, סיגנל טוב, סיגנל עמיד. שם אנחנו תמיד רוצים לעבוד, אף פעם לא רוצים לעבוד קרוב לקצוות האלה, קרוב ל-VOH ול-VOL, ל-VH ול-VIL. אז השאלה הייתה, האם אני צריך לדחוף עוד ועוד ועוד נוטים? מה שאני מנסה להראות פה, שבמערכת כזאת, ונראה שכל המערכות הן כאלה, ככל שאני אשרשר יותר שערים, אני אגיע יותר קרוב לסיגנל יותר יפה, עד גבול מסוים, שגם פחות או יותר נראה איך זה. כבר זה שהייתה כאילו, עם 3 זה המספר של הדרך, אוקיי, אז השאלה הייתה על פולריות של הסיגנל, זה תלוי מה אתה רוצה לעשות, בסדר? אלגברה בוליאנית כבר בערך אתה יודע, אתה יודע מה הפונקציה שלך, אז מקסימום היינו שמים שם עוד נוט, והרבה פעמים במהלך הקורס הזה באמת נצטרך לתהות אם צריך עוד אחד או לא, ואם אנחנו צריכים לפרק את הלוגיקה, האמת היא שיש לנו כמה שיעורים נורא מעניינים של איך לעשות תכנון, וזה נורא תלוי בכמה דרגות אנחנו רוצים וכאלה, בסדר? אז זו שאלה בסדר, פה אני סתם הראיתי מערכת, אין לה שום פונקציונליות, אז אם הייתי רוצה לשמור על פולריות הסיגנל, הייתי צריך מספר זוגי של נוטים, להכניס 0 ולהוציא 0. פה במקרה הזה לא, הכנסתי 0 ויצאתי עם 1. בסדר. אז אני מסכם בעצם את החלק הזה של מה זה שער דיגיטלי, וזה דבר נורא חשוב, אתם תראו בהרבה מבחנים שאנחנו שואלים, האם השער הזה דיגיטלי, השער שיצא פה? אז יש לנו בעצם 4 תכונות בסיסיות, אפשר קצת לסטות מהם אולי ולהוסיף עוד דברים שאינטואיטיבית נבין שזה לא טוב, אבל זה 4 תכונות הבסיסיות שהן מגדירות שער דיגיטלי. אז הדבר הראשון והשני הם כמעט ברורים. בסדר? צריך לעשות משהו בוליאני. בסדר? and or not משהו חייב להיות, חייבת להיות איזושהי הגדרה של f של כל מיני כניסות יוצר או 1 או 0 בסופו של דבר, בסדר? אז זה מעין טריוויאלי, לא צריך להגיד את זה בכלל, אבל אם הוא לא עושה שום דבר, אגב שום דבר יכול להיות פשוט להעביר את אותו סיגנל מהכניסה למוצא, שער שנקרא buffer, שער מאוד מאוד חשוב, בסדר? אבל אם הוא לא עושה שום דבר או לא מוגדר מה הוא עושה, אז זה לא יכול להיות שער דיגיטלי. בטח אמרתי משהו נורא טיפשי, אבל לא נורא. אוקיי, דבר שני זה חד-כיווניות. זאת אומרת, בדיגיטל, באנלוג אתם תראו שמשתמשים בהמון פידבק, המון משוב. דברים אולי הולכים לשני כיוונים. בדיגיטל אנחנו תמיד נסתכל כמעט על הלוח משמאל לימין, לא בגלל שאנחנו, לא יודע מה, זה משמאל לימין בגלל שבדרך כלל כותבים באנגלית, אבל הקטע הוא שכל המידע כמעט הוא זורם קדימה. וחשוב לנו לוודא ששער דיגיטלי לא ייתן לשום מוצא להשפיע על הכניסות הקודמות או כל מיני דברים כאלה. אוקיי? אז זה קריטי, ואנחנו נראה שערים שיש להם בעיות כאלה, ואני יכול להגיד לכם שעבדתי במרוול, היה איזה צ'יפ שנפל ושרף כמה מיליונים טובים לחברה, בגלל שהיה שם איזשהו מסלול שהוא לא היה חד כיווני, והוא גרם לצרות צרורות ולפיתורים של כמה מהנדסים טובים. אז בואו נשאיר את השאלה שלך להרבה הרבה הרבה יותר מאוחר, נראה מה זה בכלל שער דיגיטלי, ואז נוכל להבין מה זה חד כיוון או דו כיוון. אני מדבר ברמת השער, לא צריך להיות בדרך כלל פידבק פנימי, הוא לא צריך לאפשר עוד פעם למוצאים להשפיע על הכניסות. לפעמים יש גם פידבק פנימי, זה יותר מורכב ממה שאמרתי, אבל ברמת הבסיס זה זורם מהכניסה למוצא. כן, יש, אז השאלה שלו, בואו ניקח את הדברים צעד צעד. יש, בתוך הדלגלג יש פידבק פנימי, אבל לא חיצוני. הכניסה והמוצא לא משפיעים אחד על השני. בסדר? לא משנה, זו שאלה הרבה יותר מדי מסובכת לעכשיו. אוקיי? ספי רעש. אז בעצם מה שדיברתי בכמה שקפים הקודמים, ברור לכם שאם ספי הרעש שליליים, והם יכולים להיות כאלה,
הדבר הזה תמיד יעבוד באיזשהו, זאת אומרת לא תמיד, אבל סיכוי סביר שהוא פשוט ייפול מהרעש, הוא יהיה באזור האסור איפה שהדברים לא מוגדרים, הוא לא יעבוד טוב. אוקיי? אז ספי רעש חייבים להיות חיוביים. בסדר? גם אפס כנראה זה לא טוב, כי כל רעש קטן כנראה יגרום לשגיאה. ואחרון, ה-regenerative property, שמה שאמרתי לכם, שרעש הוא נדחה מתוך הדבר הזה. אנחנו נראה אחרי ההפסקה גם דוגמה למה זה באמת regenerative property. שאלות לגבי שער דיגיטלי? זה מעין, אנחנו נראה הרבה דוגמאות של, גם תשאלו שאלות, תראו בשיעורי בית, האם השער הזה דיגיטלי או לא, או כל מיני כאלה במבחנים. אז יש את הארבע הדברים האלה, אם זה עומד בכולם, כנראה שהשער דיגיטלי. אם לא, כנראה שלא. אז עכשיו נעשה עד להפסקה כנראה רק את החלק הזה, שזה קצת עצירה של מה שאמרתי עכשיו, הטרמינולוגיה הבסיסית שלנו, ולהגיד למה בכלל צריך מתגים, ואיך אנחנו הולכים לקחת את המתגים האלה, ולעשות איתם שערים דיגיטליים, וזה מאוד פשוט, באמת, מה שאני אומר פה, אני מקווה לכולכם שזה טריוויאלי לחלוטין, אבל זה חשוב, כדי לא יודע מה, להתחיל עוד פעם להקל את הדברים. אוקיי? אז, ואמרתי לכם, ולקח לי הרבה זמן להבין את זה, אמרו, יופי, טרנזיסטור, למה המצאת הטרנזיסטור היה כזה חשוב, ומה זה היה אותם שופרות ריק שהיה לפני כן וכו'. אז הטרנזיסטור בהתייחסות הדיגיטלית שלו, הכוונה היא, אנחנו רוצים ליצור מתג. מתג, כמו שציירתם בחשמל אחד, כזה דבר. אם אני מייצר מתג כזה, שאני יודע לשלוט עליו עם איזשהו סיגנל חיצוני, כמו האצבע שלי שמדליקה ומחבה את המתג הזה, אם אני מצליח לעשות את זה מושלם, אני לא רק זוכה בפרס נובל ונהיה מיליארדר, אלא אני מחליף את כל מה שקורה בצ'יפים בעולם. בעיה שאי אפשר ליצור כזה דבר, כנראה בינתיים, מושלם. והכי טוב שהצלחנו ליצור עד עכשיו זה טרנזיסטור סימוס. כל מה שאני אומר זה לא מדויק, אבל הוא לפחות הכי יעיל בכל הטרייד אופים שיש לנו, בסדר? וכרגע עוד לא הצליחו, אז למה זה בכלל? אוקיי? אז אחד, יש פה איזשהו משהו נורא עקרוני, שגם אני חושב שתזכירו את זה בתרגול. אלגברה בוליאנית זה סט אוניברסלי. מה זה אמר, אתם זוכרים? יש שם סט אוניברסלי של and or not, זה סט אוניברסלי. מה זה אמר? נכון, כל פונקציה בוליאנית אני יכול לממש עם מספר שערים, אפילו שער אחד, כי nor ו-nand לבד הם סט אוניברסלי, או מוקס או כל מיני דברים כאלה. זאת אומרת, אם אנחנו מצליחים לייצר and or not או רק שער nor או משהו כזה, אנחנו יכולים בעצם ליצור כל פונקציה בוליאנית בעולם, וברמה עקרונית אנחנו יכולים ליצור מחשבים. אוקיי? אז המטרה שלנו כרגע זה אם יש לנו מתג, איך אנחנו מייצרים מזה את ה-end or not וכולי שלנו. אז זה הדוגמה הפשוטה, ואני גם אדבר הרבה פעמים על צינור שממלא בריכה, כי בסופו של דבר אנחנו הרבה פעמים דומים לצינור שממלא בריכה, אנחנו ממש דומים לחשמל שעובר דרך מתג. אז מה שקורה פה, אם יש לי מתג ואני לוחץ עליו, הנורה נדלקת, ובעצם אם ה-A הזה, אם הוא 0 או 1, זה שאני מפעיל או מחבא את הנורה, את המתג הזה, זה יצרתי איזושהי פונקציה Z שווה ל-A. בסדר? פונקציה שכאילו לא עושה כלום, אבל היא כן עושה משהו. אם זה כך, אוקיי. אם אני מחבר אותם בטור, אוקיי? מה קורה? אז לא מספיק שאני אלחץ על המתג הראשון, אני צריך ללחוץ על שני המתגים כדי שזה ידלק. ולכן קיבלתי Z שווה ל-A כפול B, רק אם גם A וגם B הם אחד, אז הנורה הזאת תדלק, וזה פונקציית איזה? AND, בסדר? ואנחנו כל הזמן נעשה דברים כאלה, נחבר מתגים, שזה יהיה טרנזיסטורים בטור, וניצור פונקציות חלקיות לפחות של ANDים, בסדר? וככה נייצר את כל השערים בעולם, אוקיי? על אותה קונוטציה יש לי שניים במקביל, מה קורה? מספיק לי שלחצתי על אחד מהם, הדלקתי את הנורה, או השני, גם מספיק להדליק את הנורה, ולכן מה שאני מקבל זה A פלוס B, זאת אומרת מספיק ש-A או B שווה ל-1, וזה מדליק לי את הנורה. אוקיי? אמרתי לכם שאני הרבה פעמים אוהב לדבר על צינורות, אז זה די דומה יש לי צינור ובריכה, אני רוצה למלא את הבריכה, אבל יש לי ברז. אז
נגיד שני ברזים בטור, אני צריך לפתוח את שני הברזים כדי שהמים יעברו וימלאו את הבריכה. אבל אם יש לי עוד צינור כזה והברז במקביל, מספיק שרק אחד משני המסלולים האלה יהיה פתוח כדי להביא את המים לבריכה. והרבה פעמים הטרנזיסטור מאוד דומה לברז, אז אני אזכיר ברז ואני אתן כל מיני קונוטציות, ולחלק מכם זה נורא ידבר, ואני בטוח שלחלק לא. בסדר? ואני באמת רוצה לנסות לפשט דברים, כי אני חושב שככה זה מובן הרבה יותר מלהסתכל על כל מיני נוסחאות וההוכחות מתמטיות. אוקיי? אז בואו נסתכל על המערכת חשמלית, ואני אעשה את זה די זריז, כי אני צריך לצאת להפסקה. אז אם יש לנו מתג שיכול להיות במצב 1 למעלה, במצב 2 למטה, כשהוא למעלה, אז הוא מעביר V החוצה, כשהוא למטה הוא מעביר 0 החוצה, ובעצם אם אני ארשום את טבלת האמת, שאני ארשום הרבה טבלות אמת, אני מקבל בעצם את אותו מתג ראשון שהראיתי כאן, אוקיי? והרבה יותר חשוב, ומה שאנחנו נעשה בעצם כל הזמן, זה מה שנקרא לוגיקה מהפכת. אם יש לי מתג מסוים, שאני מחבר אותו ל-A נניח, אז הוא נסגר, ואחד אחר שאני מחבר ל-A גג, אז הוא נסגר, אז כש-A שווה ל-0, מה קורה? A שווה ל-1 במקרה הזה, מה קורה לי? אני מחבר את הרשת למטה, ואני מוציא 0 החוצה, אוקיי? כשאני מחבר אותו ל-1, אז אני מחבר את העליון, ואני מוציא 1 החוצה, וכשאני מצייר טבלת האמת, אז קיבלתי באמת פונקציית נוט. 0 מוציא 1, 1 מוציא 0. בסדר? הראיתי לכם את זה, כי זה נותן לנו את המהפך שלנו, אינברטר, מהפך, שער נוט, כולם אותו דבר. לא יודע אם השתמשו במילים האלה בעבר, אבל זה בעצם הבלוק היסודי שלנו. זה כמו בלגו, אם היה לי כזה של נקודה אחת, וממנו אני יכול לבנות הכל, אז בגדול, מתוך המהפך הזה אני יכול לבנות הכל, ואני יכול לתאר איזשהו בלוק שהוא נורא גדול, 6x6 של לגו, אם אני יודע איך פועל הבלוק הראשון הפשוט הזה. ואותו דבר אנחנו נדבר כל הזמן על האינברטר הזה. אוקיי? דבר, אני מקווה שהאחרון פה לפני ההפסקה, כי באמת אני כבר מאחר. אז אם ראיתם לפני כן במהפך הזה, במהפך הזה, אז דיברנו על זה שאו חיברתי אותו למעלה, או חיברתי אותו למטה. אוקיי? או שאני ממלא את הבריכה שלי עם איזשהו צינור, או שיש לי חור ריקון פה ואני מרוקן את הבריכה שלי. להביא אותו ממצב מלא למצב ריק, ממצב 1 ל-0. אז בגדול זה אותו דבר כאן, בדרך כלל אנחנו ממלאים או פורקים קבל בסופו של דבר. אנחנו נדבר על זה הרבה, וקבל זה כמו בריכה, רק הוא מתמלא במטען במקום במים. אוקיי? אז כשאנחנו ממלאים אותו כמו במצב הזה, אז מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים איזשהו, באנגלית הכינוי pull up. אנחנו מושכים אותו לכיוון ה-VDD, לכיוון החלק העליון של הבטריה, המתח העליון של הבטריה. כשאנחנו מרוקנים אותו, מוצאים את הפקק מהבריכה ומרוקנים, אנחנו עושים פול דאון, מושכים את הרמה הזאת למטה. ולכן כל הרשת שמשתתפת בתעינת הקבל, במילוי, כל הצינורות שהם נמצאים פה למעלה וממלאים את הבריכה, אם הם במקביל או בטור או whatever, הם הפול אפ נטוורק או PUN, וכל האלה למטה הם הפול דאון נטוורק. אוקיי? אז זה מילים גם כן שנדבר עליהם הרבה, כל הזמן אני אגיד pull-up network ו-pull-down network, ובגדול מעכשיו אני חושב שאתם יודעים מה זה. לא כזה מסובך, נכון? אתם גם תראו למה אני מדבר על זה. בסדר, אז את השקף הזה כבר נתחיל בתחילת שיעור הבא, אז ב-3 ננסה להשתדל להתחיל כמה שיותר מהר. אוקיי, okay, אז בעצם לפני ההפסקה עצרנו בשקף הזה, שזה שקף מבוא למעבר פרק הבא, בגלל זה עצרתי כאן ולא כרגיל במעבר פרקים. אז יש עוד איזושהי קטגוריזציה או חלוקה בהסתכלות שלנו על מעגלים דיגיטליים, וזה נכון לגבי הרבה דברים, שזה סטטי מול דינמי. ואני רוצה לציין פה, זה נראה נורא טריוויאלי, אבל אתם אולי תראו את ההרצאה הזאת עוד פעם בסוף הסמסטר ותגידו, עדי באמת אמר לנו שזה יהיה מבלבל, ובטח לא האמנו לו. כשאתם נמצאים במבחן או בשיעורי בית אפילו וכאלה, הרבה פעמים תעצרו רגע, תחשבו האם מה שאני צריך לענות פה זה סטטי או דינמי,
אוקיי? ותשתמשו במטריקה או פרמטר או אופן פתרון המתאים לסטטיו-דינמי, כי לפעמים זה מבלבל ולפעמים יש גם חפיפה ביניהם, אבל זה יעזור לכם להיכנס לתלם הנכון, כי הרבה פעמים מתחילים לפתור משהו לגמרי לא נכון, מגיעים לזה שאי אפשר לפתור את זה, מקללים את המרצה ואת המתרגל, ובסוף מגלים שאם הייתם עוד פעם לוקחים את הנשימה הזאת ורואים מה בכלל זה היה מצב סטטי, והייתם מגיעים לאיזשהו VTC, שהפתרון היה הרבה יותר straight forward ונורמלי. אז מה ההבדל ביניהם? אז הדבר הרגיל שקורה בדרך כלל ומעניין אותנו בכעיקרון, זה הפעולה הדינמית, שזה אומר, אוקיי, עשינו איזשהו שינוי במערכת. לקחנו שער דיגיטלי, שינו מ-0 ל-1 בכניסה, מה קרה לנו בתהליך עד שהמוצא התהפך מ-1 ל-0 או משהו כזה. אוקיי? כל מה שקורה באמצע זה הדינמי, אוקיי? זה הטרנזיינט, למדתם את זה כבר בחשמל אחד, ובעצם גם תעשו כל מיני דברים כאלה באנלוגים. מה משותף לכל הדברים הדינמיים כמעט? מישהו יכול להגיד? וניחוש כזה. מה? לא, זה לאו דווקא נכון. קודם כל, התשובה הייתה עם דרכים, לא, זה פשוט, בצירים של הגרפים יש תמיד T, נכון? כי זה פונקציה של זמן. אוקיי? לעומת זאת, במצב סטטי, זה מצב יציב, אנחנו מחכים שכל התופעות מעבר ייגמרו, אוקיי? בעצם ב-T שווה אינסוף, אם לא היינו נוגעים במערכת ומחכים עד אינסוף, מה היה המצב של המערכת? זה היה מגיע לאיזשהו steady state. שימו לב, זה יכול לבלבל אתכם טיפה עם אנלוגים, כי באנלוגים יש הרבה פעמים מצב יציב לאירור סינוסי או משהו כזה. זאת אומרת, באתי, הכנסתי איזשהו עוד מחזורי לכניסה, והעברתי את המצבים היציבים, וראיתי שיש עוד מחזורי במוצא, שהוא מתנהג אותו דבר אם אני אחכה עד אינסוף. אצלנו יש פחות מצב, זאת אומרת, אין כזה דבר אירור סינוסי או משהו כזה בכניסה. עשינו איזשהו משהו בכניסה, הורדנו 1 ל-0, העלינו 0 ל-1 או משהו כזה, חיכינו עד שהתופעה תעבור, ראינו כמה זמן זה לקח, כמה אנרגיה וכל מיני דברים כאלה, והגענו באינסוף למצב סטטי, כשאינסוף הזה גם יכול להיות, זאת אומרת, אם הפעולה קורית במיקרו שנייה, אז מילי שנייה מן הסתם זה אינסוף לעומת זאת וכו', אבל תמיד אפשר להשיף את זה לאינסוף, וחשוב מאוד הדבר בעצם העקרוני פה, זה שעשיתם דברים כאלה בחשמל אחד, אז אמרתם, אוקיי, בזמן טרנזיינט, יש לנו איזה שהם יחסים דיפרנציאליים על, נגיד, קבלים, שזה דבר שמאוד חשוב לנו. סבבה, יש לנו IC שווה C, VC דוט, נכון? זה נכון בטרנזיינט. יש זרמים שנכנסים, יוצאים מהקבל, הקבל הוא שמה, לא למחוק אותו, לא לעשות איתו כלום. לעומת זאת, במצב סטטי, מה קורה לאותו קבל? הוא הגיע לאיזשהו מתח מסוים, הוא התמלא בכמות מסוימת של מטען, בגלל כל מיני דברים שקרו במערכת, KCL, KVL וכו', ועכשיו אפשר למחוק אותו פשוט מכל הציור, הוא לא קיים, הוא נתק, בסדר? וזה נורא חשוב, נצטרך הרבה פעמים לנתק את זה, זה יבלבל אתכם, אני מבטיח לכם, אבל תנסו להיזכר, רגע, מצב סטטי, מצב דינמי, מה אני עושה עם הקבלים וכו'. אוקיי. אז אנחנו עכשיו נתחיל לדבר על המטריקות הסטטיות, ואחרי זה נדבר על המטריקות הדינמיות. אוקיי? והמטריקה הבסיסית ואולי החשובה ביותר של שער דיגיטלי, וזה מטריקה סטטית, ונראה כל מיני דברים למהלך הקורס שאולי זה יהיה לא בדיוק סטטי, אבל ביסודו ובבסיסו הוא אמור להיות מטריקה סטטית. אוקיי? וזה נקרא VTC, Voltage Transfer Characteristic. מאפיין העברת מתח. אוקיי? הזכרתי לפני כמה זמן שאנחנו נדבר על מתחים כרמות לוגיות, אז בואו באמת נדבר על מתחים ונגיד אם אנחנו שמים מתח בכניסה, מה יהיה המתח במוצא, והגרף שנקבל זה VTC, אוקיי? ותזכרו שעוד פעם זה DC, זה אינסוף, אז לפעמים קוראים לזה אופיין ה-DC של הדבר הזה. אז מה שבעצם, איך נבנה את הגרף הזה? נבוא ונביא טווח של אינפוטים, מתחים שונים בכניסה, ונראה מה המוצא בהתאם. אבל זה לא שאנחנו מעבירים נגיד מ-0 עד VDD בכניסה ורואים מה קורה עם הזמן, לא, כל פעם בחרנו מתח אחד, נגיד 0.231 וולט, שמנו בכניסה, מחכים אינסוף זמן, רואים מה במוצא. 0.2131 וולט, רואים מה במוצא וכו'.
אוקיי? זאת אומרת, מכשיר שיעשה את זה, הוא ייקח נקודות כאלה של, של הדבר הזה ויראה מה קורה. יהיו מצבים, כמו שתראו במבחנים וכאלה, למרות שזה דווקא יוצאי דופן, זה דברים שאנחנו עושים חלק מהזמן כדי לראות מה קורה, איך אתם מתמודדים עם מצב כזה, שתנאי התחלה יהיו משנים. בדרך כלל, בסופו של דבר, אתם רוצים לתת את ה-VTC הזה בלי קשר לתנאי התחלה. זה משהו שקרה ב-Steady State, זה מאפיין את רוב הצורות של השערים הדיגיטליים. עוד פעם, נתעסק עם כל מיני מצבים שכן משנים את תנאי התחלה, אבל זה היוצא דופן, זה לא הרגיל. אוקיי? אז בדרך כלל, כמו שאמרתי, אנחנו מראים V-Out ל-V-In, והדבר הראשון שנסתכל עליו כדי להבין, וזה היה יחסית פשוט, אבל נלמד הרבה תכונות מזה, זה המהפך האידיאלי. אוקיי? אז מה המהפך עושה? הוא רוצה לקחת את כל, את כל הספקטרום של הטווחים, למפות חלק מהם ל-0 וחלק מהם ל-1. נכון? אמרנו שיש לנו בטריה, לבטריה הזאת יש סף תחתון שהוא 0, סף עליון שהוא VDD, ולכן נמפה טבעית את ה-0 ל-0 ואת ה-VDD ל-1. אוקיי? מה שאנחנו מקבלים במצב האידיאלי זה הדבר הזה. רגע. מקבלים את הדבר היפה הזה, שאנחנו יכולים ללמוד ממנו הרבה מאוד דבר, שהוא מאוד חד, נכון? אנחנו רואים בעצם איזשהו שיפוע אינסופי באמצע. סבבה? אנחנו יכולים להגיד שזה איזשהו סוג של הגבר, ואתם תדברו לא מעט על הגבר באנלוגים, אוקיי? ועוד מעט נגדיר מה זה הגבר פה, אבל למהפך אינסופי יש הגבר, למהפך אידיאלי יש הגבר אינסופי, שזה נורא חשוב, כי זה אומר שיש באמת מקום בודד, זאת אומרת יש נקודה אחת לא קיימת בעצם שמבדילה בין האזור שהשער הזה מדבר על 0 ו-1. אוקיי? אז זה ההגבר האינסופי שלו. דבר שני, יש לנו תכונה שנקראת full rail to rail swing. מישהו יכול לנחש מה זה rail? אז rail צ'יפים בדרך כלל בנויים שהם מרשתים VDD וגראונד בחוטים שהולכים ככה. VDD, גראונד, VDD, גראונד, ושמים את התאים השערים הלוגיים ביניהם. בסדר? וככה והפוך, זה נראה כמו פסי הרכבת. אוקיי? ולכן קוראים לזה ריילס. אז הריילס זה בעצם השני קצוות של הבטריה, ה-0 וה-VDD. סווינג זה בעצם הטווח שלי שאני עובר בין המתחים השונים שיכולים להיות. אני רוצה במוצא שלי של השער, אוקיי? לעבור באמת בין 0, להיות מסוגל לתת 0, שזה 0 חזק, ולתת VDD, שזה 1 חזק במוצא. אז שער אידיאלי, יש לו full rail to rail swing, נראה שזה לא רק שער אידיאלי, נשאף שכל השערים שלנו יהיו להם את זה, שהם באמת יכולים לתת 0 במוצא ו-VDD במוצא. לא איזשהו משהו VDD מינוס דלטה. בסדר? זו תכונה נוספת של האינברטר האידיאלי. דבר שלישי זה נקודת היפוך השער. אנחנו תכף נדבר על מה זה נקודת היפוך, אבל ברור לכולנו מהסתכלות אינטואיטיבית שאם אנחנו מכניסים משהו מתחת ל-VDD חלקי 2 מקבלים 1, מעל זה 0, אז כנראה נקודת ההיפוך זה VDD חלקי 2, וזה חשוב לנו, זה שער מאוזן כזה, זה נראה לנו טוב. בסדר? נראה למה זה טוב עוד מעט. באמת אפילו בבולט הזה אפשר לראות למה זה טוב. מה עוד אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים noise margin מלא, מנצלים את מקסימום המקום שיש לנו בשער בשביל ספי רעש, ופה באמת הספי רעש שלנו הם בעצם VDD חלקי 2. אוקיי? זה ה-noise margin המקסימלי, הוא מלא, אנחנו מנצלים את כל המצב, אין לנו אזור שאיבדנו אותו וכו'. למה? כי יש לנו את הנקודה של הגיין האינסופי הזה. אז זה השאיפה שלנו. אם אנחנו יכולים ליצור שער דיגיטלי שנותן לנו תגובה סטטית כזאת, הכל יהיה מצוין. בסדר? מה זה אומר שוב rail swing? rail to rail swing זה אומר שהנקודה העליונה פה, ה-VOH שלנו, קראנו לזה, הוא שווה VDD, וה-VOL שלנו הוא 0. עוד מעט נגיד שזה לא מדויק מה שאמרתי, לפחות בהגדרות שלי, אבל כרגע זה מה שאתה יודע. בסדר? שהוא יודע, אבל יש שערים, אם זה היה מתחיל מפה, אז זה לא היה מגיע ל-full rail, הוא לא היה מגיע ל-1 ממש. אין לטווח של 1? מה? לא. הכוונה שיש לנו מוצאים, אפשר להוציא את כל הטווח הזה. זה המתח העליון שלנו בתוך השער. אוקיי? זה אומר שאני יכול לעשות, להוציא במוצא
גם את המתח העליון ש, שקיים לי בכלל בעולם, וגם את המתח התחתון. אוקיי? זה אומר full rail to rail swing. בסדר? אנחנו נראה הרבה, הנה, עכשיו נראה דוגמה שזה לא קיים, למשל. בסדר? אז זה VTC שהיה לנו פעם, אל תדאגו, לא נראה כזה מגיל היום. האמת היא שה-VTCים היום נראים מאוד אידיאליים, אבל זה VTC של פעם, והוא מדגים לנו מה באמת קורה, לא המצב האידיאלי. אוקיי? אז מה שאנחנו רואים פה, למשל, זה שבנקודה הזאת, אם אני בודק את השיפוע, הוא לא אינסופי. זאת אומרת שיש טווח פה לא אפסי, שלא ברור לנו כל כך אם אנחנו באחד או באפס. כל שינוי קטן, כל רעש שיעיף בעצם, שיעיף בעצם את הכניסה טיפה ימינה או טיפה שמאלה, יגרום להבדל מאוד גס. זה בעצם הגבר, אוקיי? שינויים, זה DV out ל-DV in, שינויים קטנים בכניסה יגרמו לשינויים גדולים במוצא. זה לא טוב בדיגיטלי, אנחנו רוצים להיות מאוד ברור אם יש לנו במוצא 1 או 0. ופה אנחנו רואים שזה, יש טווח כזה של אזור אסור מגיל כזה עם, עם גיין גדול. אגב, באנלוגים אתם תראו שאתם תיקחו מעגלים שאפשר לקחת מהפך למשל עם VTC כזה ולהפעיל אותו כמגבר אנלוגי, ואתם דווקא תרצו שהוא יפעל באזור הזה, כי אתם רוצים לעשות הגבר, לקחת סיגנל קטן ולהפוך אותו לסיגנל גדול. כל הזמן תיקחו דברים שעובדים באזור הזה. אנחנו לא רוצים להתקרב לאזורים כאלה, אנחנו רוצים שהם יהיו כמה שיותר קטנים וכמה שיותר סינגולריים בעצם. אוקיי, דבר שני זה ה-weak rails, אין לי rail to rail swing. האפס הכי חזק שלי פה זה נקודה כזאת, זה הרבה יותר גדול מאפס. לא מסומן פה VDD, אבל נניח שזה VDD או משהו, ואז האחד הכי חזק שלי הוא לא אחד. זאת אומרת, אני יכול להוציא במוצא שלי טווח מתחים כזה שהוא לא בין אפס ל-VDD, אז הוא לא full rails. בסדר? וזה אנחנו נראה שערים גם כן שמוצאים כאלה, וננסה, אפשר להבין כמעט כבר עכשיו, שדבר כזה הוא בדרך כלל מגביל לי את ה-noise margins. בדרך כלל, נראה את זה קצת יותר מדויק אחר כך. אוקיי? דבר שלישי זה נקודת ההיפוך. אולי פה האזור הזה הוא קצת יותר גדול מהאזור הזה, אולי זה נמצא ב... לא יודע מה, ו-3 חלקי 5 VDD או משהו כזה. זאת אומרת, לאו דווקא בדיוק ב-VDD חלקי 2 יש את ההיפוך הזה. בסדר? ודבר שלישי, noise margins, אנחנו נראה גם, הם מוגבלים פה, זה לא VDD חלקי 2 ה-noise margins. בסדר? אז זה קצת יותר אמיתי. עכשיו נצלול באמת לאיך אנחנו עושים את הניתוח כדי לתת לכל השמות הנורא אבסטרקטיים האלה איזה שהם הגדרות מדויקות, שכשאני אשאל אתכם במבחן תדעו מה לעשות, או בשיעורי בית. אוקיי? וזה דברים די פשוטים, אבל הם מאוד חשובים. אנחנו קוראים לזה nominal voltage levels. אנחנו צריכים למצוא את נקודות המתח המגדירות את השער. אוקיי? ויש לי את ה-VTC פה בצד שמאל, כבר מסומנים עליו רוב ה-voltage level שלנו, ואנחנו הגדרנו את VOH ו-VOL כנקודת מה שמגדיר לי 1 לוגי ומה שמגדיר לי 0 לוגי, וכשהיה לי מהפך אידיאלי זה לא היה בעיה להבין מה זה, מה VOH ו-VOL, אבל במהפך הלא אידיאלי אז אנחנו רואים שיש אזור מסוים שהגיוני שנקרא לו 1 לוגי, נכון? זה לא רק VDD. אם זה VDD מינוס קצת, זה גם בסדר, ברור לכולנו שזה, שהתכוונו לאחד. אז אנחנו באמת נגדיר איזשהו טווח בין VOH max ל-VOH min, שברור ש-VOH min זה הרמה הכי נמוכה שעדיין נקראת אחד לוגי, ו-VOH max זה הרמה הכי גבוהה שהשאר מסוגל לשדר החוצה, לדחוף החוצה. בסדר? כנ"ל על VOL, אז אנחנו נגדיר בין VOL min ל-VOL max, ש-VOL min זה הכי נמוך ששאר יכול להוציא החוצה, אוקיי? ו-VOL max זה הכי גבוה שיכול להיות שהוא מתכוון לאפס, ועדיין זה בסדר. בסדר? כל מה שבין VOL max ל-VOH min, במצב תקין, אף פעם השאר המשדר לא יגיד את הדברים האלה. זה אזור אסור לו, אסור לו לדבר. אוקיי? זה בעצם הדיציפלינה שהראינו קודם. בסדר? אוקיי. אז זה הדברים שאמרתי פה. עדיין זה הגדרות, תכף נראה איך מוציאים גם את הדברים האלה. VOH max ו-VOL min, ברור לנו איך להוציא אותם.
ובגלל שבדרך כלל ה-VTCים יהיו מונוטונים, אז זה פשוט הנקודה, כאילו התוצאה שאני מכניס פה 0 והתוצאה שאני מכניס 1, זה יהיה כאילו VDD, זה יהיה VOL Max, VOL Min ו-VOH Max, בסדר? האחרים תכף נגדיר בדיוק מהם. אוקיי, ואז יש לנו מה שנקרא Gain. אז Gain אמרנו שזה הגבר של השאר, וגיין מוגדר כ-DV out ל-DV in. זאת אומרת, השיפוע של הגרף הזה בכל נקודה. אוקיי? אז אני יכול לבוא ולבדוק את השיפוע של הגרף בכל נקודה. בעצם, כמה כשאני עושה איזה שהם שינויים קטנים באות הכניסה, כמה זה ישפיע על אות המוצא. ואנחנו לא אוהבים את הדבר הזה. אנחנו רוצים, עוד פעם, להיות במצב, באזור הזה. כשאני אעשה כל מיני רעש, כל מיני שינויים קטנים, עדיין המוצא שלי יהיה אפס נורמלי. ובאזור הזה, כשאני אעשה כל מיני שינויים קטנים, עדיין המוצא שלי יהיה לי אחד נורמלי. זאת אומרת, אנחנו רוצים הגבר קטן. קטן מ-1 זה מספר די טוב לקחת, ופה בקורס באמת ניקח 1. אז אנחנו מחפשים את הנקודות שבהם הגיין שווה ל-1, וכשאני אומר גיין תיקחו בערך מוחלט, כי... תכף נראה שלפעמים השיפוע הוא חיובי ולפעמים שלילי, אבל במקרה הזה אנחנו רוצים שהגיין, כאילו הנקודות שהוא שווה למינוס 1, זאת אומרת כל מה שבין שתי הנקודות האלה, השער הזה מגיב נורא חזק לכל שינוי בכניסה, ולכן זה לא טוב לנו לעבוד על המקום הזה בשער דיגיטלי. אוקיי? אז נחפש את הנקודות האלה, והמוצא בנקודות האלה זה בעצם מבחינתנו מה שהשער הזה יכול להגדיר כ-1 או כ-0, אוקיי? וכנ"ל, מכיוון שהקולט אולי הוא אותו סוג של שער, זאת אומרת אנחנו מגדירים VTC כזה של מספר שערים כאלה דומים שיהיו מחוברים ביחד, כל מה שמתחת לזה זה יהיה בסדר שהוא 0, כל מה שמעל זה זה בסדר שהוא 1, וכל מה שבאמצע אנחנו לא רוצים להתקרב לשם. זה אזור פגיע מאוד לרעש. אוקיי? אז מה שאנחנו נעשה, נחפש את הנקודות שהשיפוע שווה למינוס 1. כל מה שקורה ביניהם זה אזור לא מוגדר, או אזור מעבר, או אזור אסור, או תנו לזה איזה שם שאתם רוצים. אוקיי? ומה שקורה לנו בנקודה ממש שהגיין שווה למינוס 1, אנחנו מקבלים ש... VOH min בעצם זה F של VIL. זאת אומרת, אם אני מכניס VIL, המצב הכי גרוע שלי שעדיין מדבר על 0 לוגי, מהפך ייתן לי את המצב הכי גרוע שלו שעדיין משדר לי 1 לוגי. וכנ"ל VOL max, זאת אומרת הנקודה הזאת, זה התוצאה של אני מכניס VIH. נתתי את ה-1 הכי גרוע שלי בכניסה למהפך, אז הוא יוציא במוצא שלו את האפס הכי גרוע שלו. אוקיי? יש לי מישהו שאלה לגבי זה? הגדרות כאלה נורא כאילו מופשטות, אבל זה נותן לכם אפשרות לקחת עכשיו גרף שאני נותן לכם ולמצוא VIL, VIH, VOL max, VOL min, VOH max, VOH min. אוקיי? דבר אחרון שאנחנו צריכים זה אותו נקודת היפוך. אז אמרתי שיש איזושהי נקודת היפוך לשער. מתי אני עובר בין 0 ל-1? כי מה ראינו עכשיו? יש איזשהו טווח בין VIL ל-VIH, שבכל הטווח הזה אני עובר בין 0 ל-1. אבל זה קצת צלילה לתוך הגרף. הרבה פעמים אנחנו נצייר את השער בתור אותו צורה יפה, הפשטה של אבסטרקציה של מהפך, מה, אני רוצה לדעת נקודה אחת כדי שאני אוכל להשתמש בה. בסדר, זה לא יהיה הכי מדויק, כי יש שם אזור אסור וכאלה. אני רוצה נקודה אחת. אז ההגדרה שלנו של הנקודה הזאת, ואנחנו קוראים לזה VM, M בשביל מידל, זה בוא נמצא את הנקודה, שאם אני לוקח את את הישר הזה של V out שווה ל-V in, איפה הוא חותך את הגרף. בסדר? ואם למשל לקחנו את המהפך האידיאלי שלנו מלפני כן, לקחתי את הנקודה הזאת, באיזה נקודה זה חותך את הגרף? ב-VDD חלקי 2. בעצם כהגדרה, VM הוא שווה ל-F של VM. זאת אומרת, VOUT שווה ל-VIN באותה נקודה. ועוד פעם, זה משהו שהוא נוח לנו לדבר על זה.
האם זה בדיוק מה נקודת ההיפוך? לא, כי אמרנו שיש שם אזור אסור שאסור לנו לדבר, לעבוד בו. אסור שנהיה שם באזור האסור. אבל אחת הנקודות נקבע את זה כנקודה שממש השער מתהפך. אנחנו נבין שהוא לא בדיוק, אין? זה לא איזשהו קסם, זה לא בדיוק מתהפך שם. אבל כשמסתכלים על זה בתור איזושהי קופסה שחורה, נוח לנו לדבר על נקודה אחת ולא על איזשהו טווח ואיזשהו משהו מתואר על ידי נוסחאות ולא יודע. בסדר? אז זאת הכוונה של VM. זה לא נקודת קסם, אבל זה נקודה שעוזרת לנו לעשות אבסטרקציה של העניין הזה. בסדר? כן. הקו הזה, זה פשוט קו כאילו x שווה ל-y. קו 45 מעלות. כן, v-out שווה ל-v-in. כתוב פה v-out שווה ל-v-in, וזה פשוט הדרך הגרפית כאילו למצוא את הדבר הזה. לא, השאלה הייתה למה עשינו את זה. אז אנחנו בכל השיעור הזה בכלל נותנים הגדרות כדי שאני ואתה נוכל לדבר באותה שפה. אוקיי? אני שואל אותך מה נקודת ההיפוך של השער. שאלה במבחן, או כאילו... לא משנה גם אם זה לקוח והדיזיינר או משהו כזה, בסדר? אז אין לך תשובה, כי יש שם transition width, יש שם כאילו, יש פה את כל האזור הזה שהוא בכלל לא מוגדר. אז מה, אני אגיד לך, זה בין הנקודה הזאת שזה VIL ובין הנקודה הזאת שזה VIH? סבבה, זה נכון, זה מעניין אותך מאוד כי אתה מתכנן את השאר, אבל אולי זה לא מעניין את אותו אחד שהוא כאילו בודק בסקופ איפה יתהפך מ-0 ל-1 או לא יודע, בסדר? אנחנו רוצים לעשות כל מיני אבסטרקציות. נראה שנוח לנו מאוד לדבר על איפה הדבר הזה מתהפך בדיוק. אם אתה רוצה להבין שהשאר הזה יותר רגיש לאחד אם הוא יותר רגיש לאפסים כי הוא לא סימטרי או משהו, אז אתה לא רוצה לדבר על VIL, VIH, וואלה, הכנסתי לך שני פרמטרים, אתה כבר מתחיל להתבלבל. עדיף לך לדעת. אם VM הוא VDD חלקי 2, אתה יודע שזה מאוזן, אם זה שווה VDD חלקי 4, אז הוא נורא בצד האחדים, וכאילו יש המון טווח ב-0, מעט טווח ב-1 וכו'. אז זה סתם נקודה שהגדרנו עכשיו, אין לה משמעות פיזיקלית בכלל. בסדר? הבנת את התשובה? בסדר. אנחנו עושים הגדרות, זה לא משהו שהוא פיזיקלי, גם הגיין שווה מינוס 1, זה סתם הגדרנו. יכולתי להגיד לך גיין שווה 8, אוקיי? בסדר? נראה אגב למה ההיגיון בגיין שווה מינוס 1 תכף. אז כסיכום של בעצם מה שדיברנו עכשיו, אתם מקבלים איזשהו VTC, אוקיי? מציירי, כאילו באתם, נכנסתם לקיידנס נגיד שזה אותו, או לספייס או משהו כזה, את התוכנה שאנחנו בדרך כלל מייצרים את ה-VTC או מודדים בסקופ, רואים את הדבר הזה, אז מה שאתם תעשו, אתם תבואו ותסמנו כמה דברים. תסמנו את הנקודות ששווה למינוס, שהגיין שווה למינוס 1, נכון? DV out ו-DV in בערך מוחלט שווה ל-1. בסדר? נקודה אחת, ויש פה עוד נקודה. כי זה, יש פה ביטול כזה. DV out ו-DV in שווה מינוס 1, ובתרגול שווה ל-1, בתרגול, או אולי אפילו בשיעור, בעוד שבועיים ככה, אנחנו גם נעשה דוגמאות על דברים עם טרנזיסטורים אמיתיים. אוקיי? מה עוד אתם יודעים לעשות? קודם כל, הנקודה הכי עליונה פה, זה נקרא מה? VOH Max. בשאיפה, זה יהיה גם שווה ל-VDD. בסדר? הנקודה הזאת היא, איפה שהגיין היה שווה למינוס 1, זה VOH Min. ובעצם כל האזור הזה, זה מה שהמשדר, מי שמוציא את האוטפוט שלו. בסדר? אם יש לי שני אינברטרים כאלה, אז זה המוצא, נכון? כאילו הוא מוציא אות. אז שהוא מדבר על אחד לוגי, הוא מדבר על האזור הזה. כנ"ל, שאני בא ולוקח את הדבר הזה ואת הסימפטוטה הזאת, פה אני מקבל VOL min ו-VOL max. וברור לנו שהאזור הזה, כל זה זה 0 לוגי. מה היו הנקודות שמתאימות לנקודות החיתוך האלה בצד ה-in? זה היה V-in וזה היה V-out, כן? זה היה VIL, V-in low ו-V-in high. עכשיו אני חוזר לשאלה שהייתה לפני ההפסקה. מה קורה אם יש לי, נגיד, מינוס 8 בכניסה? פה איפשהו, בציר X. לא אכפת לי, לא אכפת לי מה-VIL מינימום. הוא עדיין יבין שכל דבר שהוא יותר קטן מאזור האמצעי פה, כמו שאמרנו ותכף אני אצייר, זה VM, זה 0.
אז זה בסדר. לא צריך להגדיר מינימום, וכדי לא לסבך אתכם עם עוד כמה מקסים ומינים שגם ככה מבלבלים, וכמו שאתם רואים, גם אני לפעמים מתבלבל בלהגיד אותם. VOL, מקס, VOH, מין, שזה גם ככה הסיוט. אז יש לנו רק את המקסימום, את ה-VIL, מקס כאילו, ואת ה-VIH, מין. VIL ו-VIH. בסדר? בסדר? כי כל דבר פה ברור שהוא 1, וכל דבר פה ברור שהוא 0. אז כל האזור הזה זה 0 לבחורצ'י כזה, וכל דבר פה זה 1. הדבר האחרון שאמרנו, שני צבע כי זה כבר בלגן, אנחנו לוקחים את הקו הזה של V-in שווה V-out, בסדר? ואיפשהו חוצה את הגרף שלנו, קוראים לזה V-M. ובעצם V-M הוא F של V-M. וזה נקודת ההיפוך, ה-switching threshold. בסדר? מה? לא, זה לאו דווקא VDD חלקי 2. במהפך אידיאלי זה VDD חלקי 2. במהפך מאוזן שהצד ה-1 והצד ה-0 שווים, הוא גם VDD חלקי 2. אבל כאן הוא מה שמדדנו, קיבלנו גרף, ועכשיו התחלנו לקחת סרגל ולבדוק מה כל הנקודות האלה. בסדר? שהוא VOH מקס. אז השאלה הייתה האם אפשר להגיד שהוא איזשהו VOH מקס. אי אפשר להגיד כל מיני דברים כאלה, כי אתם יכולים לקבל VTC שנראה ככה, או לא יודע מה, כך, סתם כל מיני, זה לא היה טוב אחר. בסדר? אז כרגע אמרנו, מה שתעשו, תקחו את הסרגל, לא יודע מה, ותמדדו את זה, או שתציבו VM במקום V-in ו-VM במקום V-out בנוסחה שתקבלו, ותפתרו ותראו מה זה יוצא V-in. כן. למה אני רוצה שיפוע של אחד? קודם כל זה משהו שהגדרנו, בסדר? הגדרנו ש-VIL ו-VOH מין הם ה-input וה-output, הציר X והציר Y, של הנקודה שבה גרף השיפוע שלו הוא מינוס 1, או בערך מוחלט 1, בסדר? הסיבה למה? אני רוצה לעבוד באזור שהמוצא שלי הוא נורא יציב, נכון? אני לא רוצה שהכניסה לדרגה הבאה יהיה משהו שרוקד בין 0 ל-1, בין 0 ל-1. בסדר? באזור הזה, כל האזור הזה, אני עכשיו מקבל רעש שמעיף לי את הכניסה, את הדבר הזה, ככה. בסדר? אז מה זה עושה במוצא? זה מזיז אותו מפה לפה, נכון? זאת אומרת, במוצא כאן נראה 1 מצוין. אבל אם הייתי מקבל את אותו דבר כאן, מה היה קורה? במוצא הייתי מקבל כזה. וזה היה כבר רוקד בין 0 ל-1 גליצ'ים כאלה. בטח. אני נותן לך פונקציה שמתארת את הדבר הזה. מה זה נותן לך? אתה תדע להוציא פונקציה כזאת. לשמחתכם, בדרך כלל לעשות את זה ידנית זה מאוד לא מדויק וזה מאוד מסבך, אז רק בתרגילים הראשונים של הקורס אתם בדרך כלל תקבלו משהו שהוא קצת לא סטנדרטי לעשות. כי אתה צריך לעשות נגזרות וכאלה, ואנחנו לא אוהבים לעשות נגזרות וכאלה. גם בגלל, זאת אומרת, אנחנו רוצים שתקבלו אינטואיציה של להבין איך הדברים עובדים, ופחות להתעסק עם המתמטיקה, כי גם ככה, עם דברים אמיתיים של העולם, זה הרבה יותר מורכב ממה שאפשר לעשות על דף ועת, בשביל זה יש סימולטורים שמשלמים עליהם מיליונים, בסדר? אבל חייבים להבין את היסודות כדי לעשות את הדברים. בסדר? אוקיי. אז ראינו מה זה מתחים נומינליים, ועוד פעם, סטטי או דינמי? בינתיים לא ראינו שום T, נכון? הכל סטטי כרגע. אז בואו נסתכל שוב פעם רק להיזכר על המהפך האידיאלי. אז כבר ברור לנו ש-VOH מין ו-VOH מקס שווים ל-VOH, אפשר לקרוא להם, אוקיי? והם VDD. אין פה טווח, יש פה משהו נקודה אחת סינגולרית. בסדר? זה מעולה. הלוואי שזה היה ככה. דרך אגב, בסימוס בדרך כלל זה קרוב לזה, בסדר? מקבלים איזשהו דלטה, אבל היא קטנה. כנל בגראונד, אז VOL מין שווה ל-VOL מקס, זה אותה נקודה. עכשיו שימו לב, יש פה משהו שאני לא יודע למה, זה נורא מבלבל סטודנטים. איפה נקודות של גיין שווה מינוס 1 פה? אין, וואי, עכשיו לוקחים את האקדח, יורים בראש, אומרים, עבדו עלינו במבחן. לא, תראו, זה די ברור, כן, נכון? יש פה נקודה סינגולרית כזאת כאיזה דלטה, נכון? אין כאלה דברים בפיזיקה, תמיד יש איזושהי רציפות.
אז זה לא עובר דרך בדיוק הנקודה, תת נקודה של, של גיין שווה מינוס 1. זה עובר מגיין שווה ל-0 לגיין שווה למינוס אינסוף. כנראה שכל הגיינים באמצע קורים באותה נקודה, בסדר? אז זאת אומרת, תמיד קצת להפעיל את האינטואיציה, המחשבה, ברור לנו שזה הנקודה של הגיין שווה מינוס 1, שזה הנקודה השנייה של הגיין שווה מינוס 1. בסדר? זה נקודות המעבר בין הגיין הגדול לגיין הקטן. סבבה? ולכן זה VIL ו-VIH, והוא שווה באותה נקודה ל-VDD חלקי 2. בסדר? ואחרון חביב, גם VM הוא יהיה לנו שווה ל-VDD חלקי 2. אוקיי? ויש לנו עוד פעם גיין אינסופי, שזה גם כן משהו שאנחנו רוצים. אגב, סתם לגבי גיין, הרבה פעמים שאנחנו אומרים גיין, אנחנו לא מתכוונים לגרף המלא, אלא רק לגיין בנקודת האמצע, זאת אומרת, הגיין המקסימלי של השער. הרבה פעמים זאת הכוונה, אבל זה אם נגיד לכם כזה דבר, נבהיר לכם. אבל אם אתם מדברים עם מישהו, כאילו, בז'רגון, הרבה פעמים מדברים על גיין, רק הגיין באמצע, לא על כל הגרף. בסדר? אוקיי? אגב, לא נגיד גיין הרבה בדיגיטלים, גיין זה מילה שמורה קצת לאנלוגים, שם אתם דברו על זה יום ולילה, אצלנו רק כשמדברים על VTC, אולי נדבר על זה. ומה הסווינג של זה? הסווינג זה ההפרש בין VDD לגראונד, ופה אנחנו מקבלים full rail to rail swing. מגיעים ממש ל-VDD ועד לגראונד, כי VOH max היה שווה ל-VDD, ו-VOL min היה שווה לגראונד. זה השאיפה שתמיד יהיה. אוקיי, אז אני מזכיר לכם רגע מה זה noise margins. ציירתי את זה פה? כן. אוקיי, אז מה שעשינו בשביל noise margins, הגדרנו דיציפלינה כזאת שאומרת שהדוחף, השער הראשון שמדבר, הוא מוציא טווח יותר מצומצם מהשער שמקבל. זאת אומרת, אם הוא מדבר על אחד לוגי, הוא מדבר על אזור יותר מצומצם משהוא מבין, כדי שיהיה לי איזשהו מקום להכניס פה רעש באמצע. ואז יכולנו להגדיר, אם אנחנו יודעים את ה-VOH שכרגע שינינו לו את השם ל-VOH מין, נכון? אתם רואים שזה VOH מין וזה VOH max, פשוט נתנו הגדרה קצת יותר טובה לדבר הזה, אוקיי? אז אנחנו מקבלים שה-noise margin הזה היה הטווח העליון, זאת אומרת, זה הדבר הכי נמוך שהדוחף יכול להגיד ולדבר עדיין על אחד לוגי, זה הדבר הכי גבוה שה... קולט יכול להגיד ולהבין שזה היה מדובר על אחד לוגי, ולכן יכול לחטוף רעש כל הדבר הזה ביניהם, ואז אמרנו ש-noise margin high שווה VOH מינוס VIH, זה מה שהיה כתוב שם למטה שהיה לכם קשה לקרוא, אוקיי? וכנ"ל noise margin תחתון זה VIL מינוס VOL, בסדר? וה-noise margin כולו זה מינימום ביניהם, אוקיי? ועכשיו אתם בעצם יודעים שאין VOH ו-VOL, יש VOH מין ו-VOH max, שאתם יודעים למצוא אותם, ולכן אני אוהב את הציור הזה, אני מסתכל על זה ככה, וזה אותו דבר כמו לפני כן. אז הדוחף הזה, אגב אני אקרא לו הרבה פעמים דוחף, כי מה שהוא עושה בדרך כלל בשערים דיגיטליים, הוא דוחף איזשהו זרם לתוך הקבל שיש פה באמצע, אוקיי? וזה הנדחף, זה הנדחף, אפשר לקרוא לו משדר, משדר וקולט או משהו כזה גם, בסדר? אז הדוחף הזה, או שקוראים לו עומס גם, עומס, בסדר? הוא יכול להגיד אחד לוגי, כשאני משדר אחד לוגי, זה תמיד יהיה בין VOH max ל-VOH min, נכון? והוא יכול להגיד 0 לוגי בין VOL max ל-VOL min. וראינו כבר איך להבין מה זה הנקודות האלה מתוך VTC, שמדדנו אותו עם הסקופ או עם הספייס או whatever. כנ"ל, הנדחף שלנו, העומס שלנו, הוא יודע להבין אחד לוגי, בסדר? בין VIH, שאמרנו שהוא כמו VIH מין, אבל להוריד מכם מילה אחת, אז קראנו לו VIH, וקצת אינדקסים וכאלה, ו-VDD, אבל זה יכול להיות גם יותר גבוה מ-VDD, פשוט לא קיימים לנו דברים יותר גבוהים מ-VDD, בהיעדר רעש או כל מיני טריקים, בסדר? ו-VIL זה הנקודה הכי גבוהה שעדיין הוא יכול להבין כ-0, ולכן באמת ה-noise margin high שלנו יהיה פשוט מוגדר, וזאת נוסחה שכבר מופיעה לכם בדף נוסחאות, אוקיי? אבל אני אף פעם לא זוכר את הנוסחה הזאת נגיד בעל פה, אני פשוט מצייר לעצמי את הציור הזה ואני מוצא מה זה, בסדר? אז ה-noise margin high זה פשוט VOH מין מינוס VIH, ו-noise margin low VIL מינוס VOL max.
אוקיי, אז זאת שאלה מצוינת. הנדחף והדוחף זה אותו, האם הם אותו רכיב? אז בציור הזה כן, בעולם האמיתי לא. אתה יכול לקחת, נגיד, מהפך ולדחוף איתו שער אנד, ואתה יכול לקחת שער, לפעמים, אם זה בסדר, אם הם יודעים להתחבר, שער מסוג מסוים של משפחה לוגית מסוימת, ולדחוף שער ממשפחה לוגית אחרת. האם הם אותו רכיב? לא, אבל בעצם התכנון שלנו אין סופי אם אנחנו מתחילים להרבב אין סוף רכיבים עם אין סוף רכיבים. אז אנחנו נותנים לעצמנו איזושהי הקלה פה, ואומרים, בוא נגדיר את זה עבור רכיב בודד כזה או אחר. אם אחרי זה אתה תבוא ותבנה ממש מערכת אחת, לא כל, אתה לא תשים מלא לגויים בתוך קופסה, אלא תביא, תגיד, תבנה בדיוק את הבית הזה, אז יכול להיות שרכיב אחד בלגויים לא יתחבר לרכיב שני, כי משהו מסתיר לו, לא יודע מה, אבל בבית שאנחנו בונים, זה בסדר, אין את ההסתרה הזאת, משהו בסגנון הזה. אז באמת, בהרבה דברים, אנחנו פה בקורס בונים את השערים שהולכים להשתמש בהם בכל המערכות השונות. ולכן אתה רוצה שזה יענה על כמה שיותר אופציות. כשתבנה ספציפית, תבדוק עוד פעם שזה גם עובד במערכת הספציפית שלך, וזה מה שנגיד אתה תעשה בתעשייה. אתה תבוא ובנית משהו, עכשיו תבדוק שהוא בסדר, למרות שציפית שהוא יהיה בסדר, אבל ציפית עם כל מיני הגדרות גנריות שהן לא מדויקות לגמרי. אז אנחנו נגדיר את זה עבור מהפך בלוגיקה מסוימת, או לגבי שער מסוים, ונניח שזה נכון לכל הלוגיקה הזאת. וזה לא יהיה נכון, אבל זה קרוב מספיק. בסדר? עוד שאלות על זה. זה משהו, השקף הזה חשוב, אתם תעשו את זה בשיעורי בית, במבחנים וכו'. כן. זה תכף, בשקף הבא. חכה לשקף הבא. בסדר? אני אגיד לכם את זה בטח כמה פעמים. יש שאלה טובה, זה שאלה שאני יודע עליה את התשובה. רגע, שנייה, איך זה עולה? בדיוק. אז השאלה מצוינת זה השקף הבא. יש עוד אחד, אבל לא חשוב. בקיצור, כן, אז זו שאלה מצוינת כי זה בשקף הבא. לפני שעוד שאלת, בסדר? שאלה מעניינת, זו שאלה טובה, גם אני הייתי רוצה לדעת את התשובה. שאלה טובה זו שאלה שאני יודע עליה את התשובה, ושאלה מצוינת זו שאלה שהתשובה שלה בשקף בשקפים הבאים. בסדר? אוקיי, אז במקרה השקף הבא מדבר על regenerative property. אוקיי, אז הדוגמה פה שמראה לכם מה קורה, אז נניח שאני נותן לכם VTC, ואני אתן לכם VTC כזה, שהוא לא נראה כמו קודם, הוא נראה ככה. בסדר? אוקיי? אז זה גם כן איזשהו סוג של מהפך. כל מה שאני אתן באזור הזה הוא 0, והוא מוציא איזשהו 1. כל מה שאני נותן באזור הזה הוא 1, והוא מוציא איזשהו 0. זאת אומרת, זה סוג של מהפך, נכון? אוקיי. אבל בואו נראה מה יקרה אם אני אתחיל לשרשר את הדברים האלה. אז אני מכניס לכם פה ציור כזה של 3 מהפכים, 4 מהפכים. ויותר מזה, אני מסמן לכם ככה. לזה אני קורא שער נניח A, לזה אני קורא C, וזה צומת E, בסדר? ואני אשנה עכשיו צבע, מקווה שאני אעשה את זה בסדר, B ו-D. אוקיי? דבר שני שאני אעשה, אני אגיד לכם, אם אני אבוא ואני אעשה היפוך והזזה של הדבר הזה, אני רואה ש-V out של המהפך הראשון הוא ה-V in של המהפך השני. כנ"ל כל זוג פה של שער זוגי ו-E זוגי, שציירתי אותם בצבעים שונים, הם ה-V out של אחד הוא ה-V in של השני וכו'. ואם יש לי פה V in ופה יש לי V out, אז למה לא לשים את שניהם על אותו גרף? אז אני יכול לעשות את זה על ידי איזשהו היפוך והזזה, ואחרי זה אתם יכולים לנסות להכניס כל מיני ערכים ולראות שאני צודק. רגע, תראיתי את זה לא מספיק. איך? אני אקבל את האינברטר הרגיל. בעצם האינברטר שציירתי לכם הוא היפוך והזזה, כאילו שער ששיניתי את הצירים מ-V out ל-V in של השני. אז האמת היא, אם אני מוחק את זה פה ומוחק את זה פה, זה בעצם ה-V in של שער אדום, וזה ה-V out של שער אדום, מקווה שאני לא טועה בצבעים פה, ובירוק זה ה-V in
וזה ה-V-out. ועכשיו זה נורא נוח לי, כי אני יכול להסתכל על שני הדברים האלה על אותו גרף. באנלוגים, אתם תעשו את זה, אתם תיקחו נגיד נגד ודיודה, ותשימו אותם על אותו גרף, על ידי זה שאתם עושים איזשהו גם כן הזזה של הדברים האלה, אז אתם יכולים לבדוק אותי שזה בסדר גם פה. אוקיי? ועכשיו מה שאני אעשה, אני אכניס איזשהו אות חזק, בסדר? אני אכניס פה, נגיד, בואו נכניס VDD מינוס דלטה קטן. VDD מינוס איזשהו דלטה לשער A. אוקיי, הנקודה הזאת, בואו נשנה עוד צבע שעשה לנו אולי קצת פחות שיפה. בסדר? זה נקודה A שהכנסתי. אז אני בא ונכנס לתוך שער ירוק. אוקיי? אז אני בא, זה ה-V-in, אז זה ה-V-out שמתאים לו. זאת אומרת, זה נקודה B כבר. נכון? בסדר? זה היה הגרף שתיאר לי איך שהשער הזה פועל. זה שער ירוק. זה אדום. סליחה על הבלגן בצבעים. הכנסתי A וקיבלתי B. עכשיו B זה הכניסה לשער אדום. נכון? זאת אומרת, ה-VTC שלי שרלוונטי זה זה. בואו נחליף צבע עוד פעם. משנה כזה נניח. אוקיי, אז אני יוצא משער B, ואני רואה אם הוא נכנס לשער אדום, אז המוצא שלו, זה ה-V-out של האדום, זה נקודה C. סבבה? עכשיו אני אחליף את עוד פעם. מה? אוקיי. לא רואים כלום זה בעיה, כי אני לא יכול להעלות את זה בשום דרך. אני יכול לעשות את זה ממש בקטן באזור הזה. בוא נוסיף שקף חדש מחוץ לנציג. סבבה. נעשה. אוקיי, אז אני מצייר עוד פעם את העניין שלנו. טוב, נתחיל עם סגול, בסדר? או, זה אדום, סליחה. זה הראשון, זה השלישי, זה החמישי. בסדר? הם דוחפים. זה השני, זה הרביעי. הירוקים זה אי-זוגים, האדומים זה... הפוך, האדומים זה אי-זוגים, הירוקים זה זוגים. בסדר? עכשיו אני בא ומצייר, בואו נעשה את זה בשחור שלא יעשה לנו בלגן צבעים יותר מדי. זה, בסדר? המערכת צירים. ואז הראשון זה אדום. ה-VTC שלו נראה ככה. אוקיי? אם, ואז זה V-in ו-V-out של השערים שהצבע שלהם אדום. בסדר? רואים? מה? כן, הצבע, זה האופיין, ה-VTC של כל השערים האי-זוגיים פה. השערים הזוגיים, כדי להתאים אותם, אני צריך לעשות פה היפוך והזזה, שאמרתי לכם, תאמינו לי ואתם יכולים לנסות ולראות שזה נכון. זה יוצא V-out שלהם, וזה יוצא V-in שלהם. מה? צריך להפוך את הגרף. בסדר? אני רוצה להתאים שזה יהיה ציר V-in וזה יהיה ציר V-out. אוקיי? אני מקבל את זה כתגובה שלו. זה ה-X שלי. זה צריך שם היפוך וסיבוב, וזה לא כזה פשוט. בסדר? אבל תבדקו, נקודות מסוימות, תראו שמכניסים אחד פה, מקבלים אפס פה וכו'. אוקיי. ועכשיו אני בא ואני אומר, אני מכניס, בואו בצבע שלישי, אני מכניס איזשהו סיגנל חזק, לא סיגנל מופרע. בסדר? VDD מינוס דלטה כזה. זה A. זה הסיגנל שנכנס פה. נכנס פה 1. אוקיי? אם נכנס פה 1, צריך לצאת פה 0, פה 1, פה 0, פה 1, פה 0. נכון? זה מה שאמור לקרות עם המערכת שלי בסדר. אוקיי. אבל הכנסתי 1, והוא נכנס לשער אדום, אז הוא פגע כאן, ויצא כאן. זה יהיה נקודה B. בסדר? זה הנקודה הזאת. בואו נשנה צבע. זה הגרף שמתאר את התגובה של השער הזה. נתתי לך גרף שמתאר את התגובה של השער. כל השערים האלה זה התגובה שלהם, רק כדי שה-V-in וה-V-out יהיו מתאימים, שמתי את האי-זוגים ואת הזוגים על אותו גרף, זה התגובה של הזוגים. זה אותה תגובה כמו זה, אבל כש-V-out שווה ל-V-in. בסדר? מי ששאל?
אוקיי. אז עכשיו נקודה B זה כניסה פה של שער ירוק. ולכן איפה המוצא שלו? צריך ללכת עד לשער הירוק, V-in שלו. עד הירוק. עד הירוק, סליחה. עד השער הירוק. וזה המוצא שלו. אז זה נקודה, זה המוצא של השער הזה, זה נקודה C. בסדר? עכשיו C לאן נכנס? C נכנס לאדום. ומה יוצא? D. בסדר? שימו לב מה קרה. אתם מבינים שאיפה יהיה הדבר הזה? יהיה בדיוק בנקודה הזאת. מה הנקודה הזאת מתארת לנו? אזור אסור. זה לא דווקא VM, זה אזור אסור. אוקיי? זה אזור רע שאנחנו לא רוצים לעבוד בו. זאת אומרת, ברור לנו שהדבר הזה הוא לא דוחה רעש, הוא מגביר רעש. אוקיי? התחלנו עם סיגנל חזק, עם A, שהוא היה אחד חזק, והגענו למשהו לא מוגדר. זאת אומרת, ה-VTC הזה הוא לא טוב. למה? כי אין לו regenerative property. ההגדרה, או הגדרה מתמטית כזאת, או אינטואיטיבית מתמטית, זה כדי ש-VTC יהיה לו regenerative property, חייבים להיות לו שלושה אזורים. אזור שבו gain הוא קטן מאחד, אחרי זה אזור שgain הוא גדול מאחד, למה שווה לאחד? גדול מאחד. ואחרי זה אזור שהוא קטן מאחד. כמו, לדוגמה, ה-VTC הקלאסי שלנו. אוקיי? ב-VTC הזה, יש לנו בדיוק אזור שגיין הוא כמעט שווה לאפס, נכון? הוא הרבה יותר קטן מאחד. אוקיי? פה יש לנו אזור שגיין הוא הרבה יותר קטן מאחד. גיין זה השיפוע של הגרף. וכאן, באמצע, הגיין הוא הרבה יותר גדול מאחד. עכשיו, מה יקרה אם נכניס את אותם שערים שהיו לנו לפני כן? אוקיי? נעשה לכם את זה. תראו איזה יופי מה קורה, ותבינו למה יש לנו inherentit regenerative property בדבר הזה. אוקיי? אם אני עושה את ההיפוך והזזה, אני מקבל עכשיו כזה דבר. אוקיי? שזה בדיוק ה-VTC שציירתי קודם. ועכשיו זה ה-V-out וה-V-in של הירוק, ושל הסגול זה הפוך, כן? של הסגול זה ה-V-in ו-V-out, זה היה סטנדרטי, כמו שבדרך כלל ציירתי. ועכשיו אני מכניס סיגנל חלש, אני הולך על הפוך על הפוך. אני מכניס עכשיו סיגנל שהוא ממש קרוב לאמצע, בסדר? זה נגיד קצת יותר קטן מ-VM, אז הוא שווה ל-0, אבל הוא מה שאני מכניס, כן. כן, כן, זה גדול, זה לא שווה. זה טייפו, בסדר? אז אני מכניס A לתוך השער. הוא צריך ללכת ל... זה אמור להיות אדום. אז בואו אני אכניס צבע אחר פה, סליחה על הבלבול צבעים. אז אני מכניס פה כתום, בסדר? A הוא כתום עכשיו. אוקיי? אני מכניס A, הוא צריך להגיע לאדום. המוצא שלו הוא פה, זה B. אוקיי? B לאן צריך ללכת? ואני אקח ירוק. B צריך ללכת לירוק. אז B הולך. B הולך לירוק, ויוצא פה, וזה C. C צריך ללכת לאדום. נכון? אז C הולך לאדום, ושימו לב, תוך שלושה, במקרה הזה, תוך שלושה שלבים, הבאתי את האות החלה שלי להיות אות חזק מאוד, ל-VOH Max כמעט, נכון? זאת אומרת, דחיתי את הרעש, וזה תמיד יהיה נכון, אם שומרים על שלושת התנאים האלה. כן. סתם, הכנסתי עוד גרוע, עוד שהוא קרוב ל-VDD חלקי 2. שמה לקחתי עוד טוב, והראיתי איך שהוא נהרס, פה לקחתי עוד גרוע וראיתי איך שהוא מתחזק. הייתה פה שאלה בצד? כן. הגרף שלנו פה, V-in ל-V-out, היה זה. הגרף V-in ל-V-out שם היה בדיוק ההיפוך שלו. ההבדל זה היה בעצם מה שמסומן פה. כן, בראשון, בטוב, בסדר? זה היה הגרף שלי.
ברע, זה היה הגרף שלי. פה יש לי גיין גדול מאחד, גיין קטן מאחד, גיין גדול מאחד. זה בדיוק הפוך לדבר הזה. בסדר? אוקיי. טוב, שאלה הבאה. זה מה עם שער אנד? אוקיי? ואני מלמד אתכם דברים כאלה שלא מלמדים בדרך כלל, פשוט אני רואה אנשים שמגיעים לסוף קורס, ואני נותן להם כזה דבר במבחן, ואני מפיל אותם למרות שזה טריוויאלי כמעט לחלוטין. אוקיי? האם אנד הוא דיגיטלי? מה התשובה שלכם? חייב להיות, נכון? אבל יש פה בעיה. איך אנחנו מציירים את ה-VTC של אנד? יש למישהו מושג? אין לכם אף מושג, למרות שזה די טריוויאלי. פשוט, ה-VTC הוא בין כניסה למוצא, לשאר אנד הזה. מה הכניסה ומה המוצא שלו? זה נגיד המוצא ואלה הכניסות. כניסות. אז מה אני צריך לעשות בשביל לצייר VTC? מה? אני צריך לקשור אחד את הכניסות, אוקיי? ואז לתת VTC על השני. אז בואו נגיד נקשור את B ל-Ground. טוב? בואו נעשה את זה. אז אני מצייר פה, הכניסה שלי זה A, והמוצא שלי זה Y. בסדר? איך נראה ה-VTC? לא משנה מה אני עושה, זה 0. אז זה טריוויאלי, זה לא מעניין. לעומת זאת, אם אני אקשור את B ל-VDD, מי לא הבין למה ציירתי קו ישר פה למטה? אל תתביישו. תתלוננו למחלקה, אני לא יכול לעשות. אין לי מה לעשות. כל השקפים שלי לאורך כל הסמסטר יהיו ככה. תבקשו מאיתנו לעבור לאולם או משהו, אני לא אצליח לעשות שקף חדש כל פעם שאני ארצה לציין משהו למטה. מה? יכול לצאת מהמצגת. יש לי פה הרבה אפקטים ואני לא מתכוון לשם את זה, אין מה לעשות. מי שיש לו בעיה אם לראות את זה, שינסה לשאת קדימה, תבקשו מהמחלקה להעביר אותנו, כי אתם לא מצליחים לראות. אני לא יודע מה להגיד, באמת לא יכול לעשות את זה. בסדר? אז אוקיי, אז אני קושר את B ל-VDD, ועכשיו אני לוקח את A ואני מעביר אותו מ-0 ל-1. אז בואו נתחיל אם A שווה ל-0 בנקודה הזאת, בואו נשנה צבע עוד פעם. אם A שווה ל-0, מה המוצא שלי? 0. בואו נלך לקיצון השני, וכדאי תמיד להתחיל בנקודות קיצון. אם A שווה ל-VDD פה, מה המוצא שלי? נניח שהוא אידיאלי, אז זה יהיה VDD. בסדר? אם אני משנה את A בין 0 ל-VDD, מה אני מקבל? בסופו של דבר אני מקבל משהו כזה, בסדר? האם הדבר הזה דיגיטלי? לא, עכשיו דיברתי איתכם שעה, תכף נגמר את השעה למרות שיש לנו עוד הרבה שקפים, ולא ראינו דבר כזה, נכון? אז נכון, אז לפני זה שמתי את הגיין הזה בערך מוחלט, נכון? למה? כי הדבר הזה באמת באזור הזה גיין בערך מוחלט קטן מאחד, אפילו בלי הערך מוחלט, פה גיין גדול מאחד, פה גיין קטן מאחד, ויש לו regenerative property. הדבר הזה פשוט הוא לא מהפך, נכון? הוא לא מעביר אחדים לאפס ואפסים לאחדים. הוא מעביר אפסים לאפסים ואחדים לאחדים. כי שער אנד, הוא עושה F שווה ל-A כפול B, לא F שווה ל-A כפול B גג, שזה יהיה NAND. זאת אומרת, זה שער לא מהפך לעומת שער מהפך. אוקיי? קשה לייצר בדברים שנלמד במהלך הסמסטר דברים כאלה שהם לא מהפכים, ובגלל זה כל ה-VTCים כמעט שאני אצייר יהיו מהפכים, אבל במבחן אין סיבה שאני לא אתן לכם שער לא מהפך, אין פה שום הבדל, כל הניתוח בדיוק אותו דבר. בסדר? סבבה? צריך להבין שאם אמרתי לפני כן ש-F של VIL שווה ל-VOH מינימום, אז זה לא, זה F של VIL במקרה הזה יהיה שווה ל-VOL מקסימום, כי הוא לא מהפך, אבל זה אותו דבר בול. בסדר? סבבה? לדבר הזה, ה-non-inverting, הלא מהפך, זה נקרא buffer. בסדר? זה הז'רגון. שהוא מהפך הוא נקרא inverter, כשהוא לא מהפך הוא נקרא buffer. ועוד פעם, כשיש לי הרבה כניסות, אני צריך להקפיא חלק מהכניסות ורק להסתכל על אחד, אחרת אני צריך פה כל מיני גרפים תלת ממדים, אבל ההנחה היא שבדיגיטלי רק נחליף באותו יחידת זמן אחד מהכניסות. אלא אם כן, אני אגיד לכם במבחן, אני קושר את שתי הכניסות ביחד ומשנה אותם, תראה את ה-VTC או כל מיני קומבינות כאלה, אבל זה לא רצוי לעשות בעולם.
אוקיי. דברים נוספים. אז אם אמרתי, אז האנד הזה, מה היה שונה בינו לבין אינברטר? היו לו מספר כניסות. ולמספר כניסות הזה אנחנו קוראים לפן אין של השער. אז אני שואל אתכם, מה הפן אין של האנד הזה שראינו לפניכם? שתיים. וזה לא משנה בכלל איך יצרתי את השער הזה, באיזה משפחה, אם עשיתי את זה עם טרנזיסטורי BJT או עם שפפורות וקום. פן אין זה פונקציה של הפונקציה הבוליאנית. מה הפן אין של F של ABCDE? 5. לא משנה מה הפונקציה עושה שום דבר. כמה כניסות יש לה. ופן אין זה תכונה נורא חשובה. אוקיי? אז אין פה חישוב או לא יודע מה, זה כמה כניסות יש לפונקציה הבוליאנית. פן אאוט לעומת זאת, בסדר? זה כבר משהו אחר, ופה יש בכלל בלבול ובלגן באיך שאנשים מדברים. בסדר? הפן אאוט בעיקרון, זה כמה שערים נדחפים על ידי אותו שער. זאת אומרת, כל שער דוחף יכול להתחבר, המוצא שלו יכול להיות כניסה של מספר רב של שערים. אז כשאני שואל אתכם בעיקרון מה הפן אאוט, אז אני מסתכל, יש פה ארבעה שערים, נניח שאין את הנקודות האלה, אז מה הפן אאוט של השער הזה? ארבע. אבל אם אני אוסיף פה איזה שרשר עוד שער, מה יהיה הפן אאוט? חמש. זאת אומרת, זה לא תכונה של השער, זה המצב של השער כרגע בתוך המערכת שציירתי. מה שכן, אוהבים לדבר על פן אאוט מקסימלי של השער. כי בעבר, ולא במה שאני אלמד אתכם ברוב הקורס, היה זרם כניסה לכל שער. היום אנחנו נראה שיש פה מוספט בכניסה, יש לו ממש קבל שמה, שאין לו זרם במצב יציב, לפחות אידיאלית אין לו, ולכן אני יכול לחבר כמה שערים שאני רוצה, כי אני דוחף זרם לתוך קבל, לא לתוך נגדים, ושאני צריך כמות מסוימת של זרם. אבל ב-BJT, אם אתם זוכרים, יש IB, זרם בסיס, והיה מגבלת פאנאוט. היה לי זרם מסוים שיכולתי לדחוף עם טרנזיסטור מסוים, והיה לי זרם מינימלי שהייתי צריך בטרנזיסטורים האחרים, ולכן היו אומרים פאנאוט מקסימלי, או מה הפאנאוט של השאר, היו אומרים את אותה מילה כמו כמה מחוברים כרגע, זה היה I-out מקסימום חלקי I-in מינים. זה לא המצב היום, כי I-in יהיה מה? אמרתי הרגע? יהיה 0, אז כמה זה יהיה שווה? אינסוף. בסדר? אז בדרך כלל אנחנו לא מדברים על פאנאוט מקסימלי. הדבר היחיד שיגיד לנו מה בערך הפאנאוט המקסימלי זה מהירות תגובה. כי מעבר להרבה מאוד שערים, זה לוקח לי, יש לי המון המון קבלים בכניסה, לוקח לי הרבה זמן לטעון אותם. זאת אומרת, לכמה בריכות אני יכול למלא עם צינור? אם תשימו 10 בריכות, זה ייקח 3 ימים למלא, והלקוחות יתעצבנו. אז רק תמלא 3 בריכות בבת אחת. בסדר? אז זה פאן אאוט. ההגדרות נורא פשוטות, כל הזמן נגיד את המילים האלה. פאן אין ופאן אאוט. מה זה פו? מה? F-O זה פאן אאוט. בסדר? אז סיכום של כל מה שדיברנו בדברים סטטיים, ואז אני אאלץ לסיים למרות שיש עוד הרבה דברים בצקט הזאת. אז ה-VTC שלנו זה באמת הגרף הסטטי הבסיסי שלנו, ואנחנו ראינו בתוך ה-VTC איך למצוא את VOH מקס ומין, את VOL מקס ומין, ומה הסווינג של השאר. בסדר? ראינו איך למצוא את VIH ו-VIL, זה המתחים הרלוונטיים בכניסה של השער, מה הגיין של השער, ומה האזור האסור לעבודה. האזור הזה שכדאי שלא נתקרב לשם, כי אם נתקרב לשם הוא יהיה נורא רגיש לרעש. אוקיי? ולכן, בעיקרון, שאני בא מאינטל או לא יודע מה מוכר לכם שער, אני אומר לכם, אל תעבדו באזור האסור. ותגידו לי, אבל מה אם אני אעבוד באזור האסור? הם יגידו לי, לא יודע מה יקרה, זה בעיה שלך. אז אל תעבוד שם. ו-VM זה נקודת ההיפוך של השער, שזה נקודה אחת איפשהו בין VIL ל-VIH, שהיא עוזרת לנו לדבר על איפה השער הזה מתהפך. מבחינת noise margins, אז הגדרנו מה זה noise margin high, noise margin low, והמינימום מביניהם זה ה-noise margin האבסולוטי של השער. ראינו איך למצוא את ה-noise margins. regenerative property, ראינו שחייבים שיהיה gain קטן מ-1, gain גדול מ-1, gain קטן מ-1, אחרת השער הזה הוא לא ידחה רעש, ואנחנו חייבים בשער דיגיטלי שהוא ידחה רעש. ככה אנחנו יכולים לשרשר כמה שערים שאנחנו רוצים, וככל שנשרשר יותר, אפילו יהיה יותר טוב מבחינת דחיית הרעש. אמרנו מה זה פענין, זה כמה כניסות יש לשער, מבחינת הפונקציה הבוליאנית שהוא מבצע, לא מבחינת טכנולוגיה שלו או כמה מחוברים כרגע, אוקיי?
ופאנאוט זה בעיקרון כמה מחוברים כרגע. הרבה אנשים מדברים על פאנאוט מקסימלי כשהם אומרים פאנאוט, זה אומר כמה המקסימום שאפשר, אבל ברוב מה שנדבר בקורס הזה, פאנאוט מקסימלי הוא אינסוף תיאורטי. בסדר? שיעור הבא נתחיל עם דברים דינמיים והספק, ונמשיך להרצאות הבאות. בטור, צהריים טובים לכולם. אז אנחנו ממשיכים בעצם איפה שהפסקנו פעם שעברה, אז הוספתי פה איזשהו שקף תזכורת של מה עשינו בהרצאה האחרונה. שומעים טוב ככה? יותר מדי חזק? סבבה. אוקיי, אז בעצם מה שעשינו, נראה לי כשאני מוריד את הראש למטה זה יותר מדי חזק או שזה עדיין בסדר? מקווה שיהיה טוב. בקיצור, התחלנו לדבר על טרמינולוגיה, שזה ליצור שפה משותפת ביני לבינכם, או בינכם לבין הלקוח שלכם, או הבוס שלכם, או whatever, לתת איזה שהם מטריקות שעל פיהם אנחנו יכולים לבוא ובעצם לבחון את הטכנולוגיה שלנו ולהשוות את זה לטכנולוגיות אחרות וכאלה. זה יהיה דבר נורא חשוב כשעוד מעט אנחנו נראה כל מיני סוגים של טכנולוגיות, לראות מה הטרייד-אופים. אמרנו שאין ארוחות חינם, תמיד יש את הארבע קטגוריות של דברים שהם אני משפר אחד, אני בדרך כלל פוגע בשני וכולי. אז אנחנו בעצם צריכים סט כלים, סט מטריקות כדי להשוות ביניהם. והתחלנו בכלל, דיברנו על מה זה אנלוגי, מה זה דיגיטלי, מה היתרונות, איך אנחנו מוודאים שמשהו באמת דיגיטלי, ומה הסיבה העיקרית שאנחנו עובדים בדיגיטלי. מי זורק לי? כן, כדי לעמוד ברעש. זה הסיבה העיקרית, יש לזה כל מיני יתרונות וחסרונות אחרים שדיברנו עליהם קצת. דבר שני, דיברנו על למה אנחנו רוצים בכלל ליצור מתג כשאנחנו מדברים על מערכת דיגיטלית. זה היה דברים נורא פשוטים, וליצור פונקציות AND ו-OR, ואנחנו נעשה את זה בהמשך. והגדרנו כל מיני הגדרות כאלה של פול אפ ופול דאון, שזה יוצר בעצם אחד בחוץ או אפס בחוץ. פול אפ זה ליצור אחד, להביא את המוצא ל-VDD, הפול דאון להביא את המוצא לאפס, ופאנין, פאנאוט. פאנין זה היה תוצאה שהפונקציה הבוליאנית, כמה אינפוטים יש לשער שלי, ופאנאוט זה היה כמה שערים, כמה עומס אני דוחף בעצם. אוקיי? כמה שערים השער שלי דוחף. אחרי זה בעצם מה שסיימנו את פעם שעברה זה היה במטריקות סטטיות, ואמרנו שהעולם באופן כללי מתחלק לסטטי ודינמי. סטטי זה מה שקורה באינסוף, והדבר הראשון שהסתכלנו עליו זה היה VTC, שנדבר עליו כל הזמן. כל שער בעצם שנקבל בדרך כלל נתחיל ב-VTC ובניתוח של VTC, ותקבלו הרבה VTCים מוזרים כאלה לנסות לנתח אותם במבחנים. אז VTC זה בעצם מראה לכם, אם אני מכניס משהו בכניסה, מחכה אינסוף זמן, מה יהיה לי במוצא, בדרך כלל מתח למתח. והבנו מה זה גיין, ואיך אני מוצא את ה-VIH ו-VIL ו-VOH ו-VOL ו-MAX ו-MIN, ומתוך זה אני יכול לחשב בעצם את ספי הרעש. איפה שסיימנו ומה שנעשה עכשיו בשעה הקרובה או משהו כזה, בעצם זה שני הדברים האחרונים שקשורים לטרמינולוגיה. נתחיל בפרמטרים דינמיים ונמשיך לדבר קצת על אספק ואנרגיה, שזה שני נושאים מאוד חשובים שגם כן ישמשו אותנו בהמשך. אז בעצם הפרק הזה זה לדבר על דברים דינמיים. אני רואה שאתה צוחק, אתה יודע למה אני שמתי את זה? כי בטמן ורובין זה היה דינמיק דואו. אז כשחיפשתי דברים, זה היה הדבר היחיד שמצאתי דינמי. קיצור, הנתון הכי חשוב שנדבר עליו, והוא תמיד היה חשוב לאורך ההיסטוריה בעצם של התכנון מעגלים, וזה שעברנו, אמרתי לכם, להיות יותר אכפתי מדברים כמו אספק וכאלה, זה רק בשנים האחרונות, אבל תמיד היה אכפת לנו ממהירות, ותמיד שאתם הולכים לקנות מעבד ואתם מסתכלים על איזה מהירות יש לו וכאלה, והנתון שבעצם בודק לנו את המהירות ברמה של השער זה נקרא propagation delay. מה זה propagation? איך? אוקיי, התפשטות, כן, זה הקידום, זה איך שהסיגנל עובר מהכניסה של השער למוצא, ובגלל שיש פה את ה-P ואת ה-D בשם,
אז בקיצור אנחנו קוראים לדבר הזה TPD, אוקיי? לפעמים תראו שהוא נקרא TP, TPD, TPHL ו-TPLH, תכף נתייחס למה זה. ושוב פעם, אנחנו מגדירים איזושהי הגדרה פה ברמת הקורס הזה. יכול להיות שתקבלו ספרייה או משהו בעבודה והם ייקחו הגדרה אחרת, או תדברו עם מישהו שעשה קורס אצל מישהו אחר והם ייקחו הגדרה אחרת. אבל פה בקורס הזה, אלא אם כן אני אומר לכם, קיבלתם ספק והגדירו TPD אחרת, אז כשאני אומר TPD אני מתכוון לדבר הבא. ובכל מקרה זה מאוד קרוב אם זה לא הדבר הזה. מתי שעוד בכניסה עובר 50% עד שהעוד במוצא עובר את ה-50%. זאת אומרת, מה קרה פה בעצם? היה פה V-in, והעוד בכניסה לשער עלה או ירד, תכף נדבר על מה ההבדל, הגיע ל-50% מהערך שלו, ואם אתם זוכרים, ב-VTC שציירנו, אמרנו פחות או יותר, יש את הקו הזה של V-in ושווה V-out, ובשער האידיאלי זה היה ב-VDD חלקי 2, נכון? אז זה בערך המקום שהשער הזה מתהפך, ואנחנו לא רוצים להסתבך יותר מדי, אז אנחנו אומרים, אוקיי, נניח שאני שער מסוים, אני אומר כשהעוד בכניסה עבר בערך 50% מהערך שלו, מקום טוב אם אני צריך לבחור נקודה מסוימת אחת, אז כאילו אני הייתי אמור להרגיש שהיה שינוי בכניסה. אז זה כאילו ה-T שווה ל-0 שלי, והמוצא זה מתי שהמוצא עשה את השינוי של ה-50%. אז אני מוצא מתי הוא הגיב מספיק, כאילו לוקח לו זמן להגיב, זה בעצם מה שהגרף הזה מראה. כמה זמן לוקח לו להגיב, אז לא צריך לחכות עד שהוא יגיע לנגיד V-out שווה ל-0, כי זה יקרה מתי? רק באינסוף. הרי יש פה פירוק של קבל, נכון? אז כדי לתת משהו שאומרים, אוקיי, זה מספיק טוב ומוחש, אומרים מ-50% בכניסה עד 50% במוצא. שוב פעם, יכולים להיות כאלה מקומות שיגידו לכם 40% בכניסה עד 60% במוצא, או לא יודע, משהו כזה, והכל בסדר וטוב ויפה, אם כל שאר העולם מסתדר עם זה. 50% ל-50% זה נורא נוח, כי זה אומר שהפרמטר שלנו הוא אדיטיבי. כלומר, אפשר לקחת את בלי קשר למה שקורה באמת בסיגנלים עצמם, אפשר לקחת את ה-TPD של שער אחד, ועוד ה-TPD של השער השני, ועוד ה-TPD של השער השלישי, ואז ה-TPD מהראשון לשלישי הוא פשוט הסכום שלהם. וזה מאפשר לנו שאנחנו נותנים את ההגדרה הזאת מ-50% ל-50%, זה תומך בזה. בסדר? עכשיו שימו לב, מה שקרה פה, הכניסה עלתה, וזה היה איזושהי פונקציה מהפכת, נגיד מהפך, או ננד, או נור, והמוצא ירד. אבל, בתוך הגרף שלנו יש לנו עוד משהו. יש לנו כניסה שירדה, ומוצא שעלה. אף אחד לא הבטיח לנו ששתי ההתנהגויות האלה זהות. להפך, 99.9% מהזמן הם לא יהיו זהות. ולכן אנחנו צריכים להבדיל בין שניהם. אז אנחנו, יש כמה דרכים להסתכל על זה, אני אוהב להסתכל פשוט על השם של המוצא. המוצא, מה קרה לו פה? הוא התחיל גבוה וירד נמוך, היה פה פעולת פול דאון, בסדר? אז הוא התחיל מהי וירד ללואו, ולכן אני קורא לזה TPHL. לעומת זאת, פה התחלתי בלואו והגעתי להי, טענתי את המוצא. TPLH, יש כאלה שיגדירו לכם, זה אם המוצא עלה, סליחה, הכניסה עלתה והמוצא ירד, אבל אז כאילו יש איזושהי הבדל בין אינברטר לבאפר, מי שהבין מה שאמרתי עכשיו הבין, מי שלא לא, לא משנה, ככה אני מגדיר את זה. בכל מקרה אנחנו מסתכלים על אות המוצא, אם הוא עלה זה ה-TPLH שלו, אם זה ירד זה ה-TPHL שלו, בסדר? LH ו-HL. מה ה-TPD הכללי של השאר? אנחנו עוד פעם, ואם נותנים איזה משהו, מוכרים לכם חתיכת לגו שאתם הולכים להשתמש בו 100,000 פעמים בתוך הבניין שאתם בונים מלגו. אני רוצה מספר אחד, לא רוצה TPLH ו-TPHL. אני רוצה משהו שאני יכול להתמודד איתו ולקבל הערכה אם הוא יותר טוב או פחות טוב, לא פונקציה של כל מיני דברים. אז מה אני אקח? שמעתי ממוצע, זה ניחוש טוב, מה עם מינימום או מקסימום? הרי זה השעיה, לא? אז נשמע מקסימלי. אז זה ממוצע או מקסימלי? אז זה ויכוח טוב וזה דבר פילוסופי טוב. ההגדרה שלנו לפחות בקורס, וזה בדרך כלל ההגדרה, זה לקחת את הממוצע. למה? אוקיי, אז עוד פעם, לקחנו מהפך כזה, פיזרנו אותו 100,000 פעמים בתוך הצ'יפ שלנו, אוקיי, ובמחזור מסוים, מה קורה? יש כנראה בערך 50,000 שעושים עלייה במוצא, ובערך 50,000 שעושים ירידה במוצא. אז
זאת אומרת, זה כנראה יתחלק בערך 50% 50% של דברים שעולים ודברים שיורדים, ולכן אנחנו לוקחים ממוצע. מה שכן, בקורסים בהמשך, או שתגיעו לתעשייה, אתם תעשו משהו שנקרא static timing. אתם תמדדו ממש כל שרשרת לוגית וכל שרשרת לוגית, האם היא עומדת בזמן הנדרש, ואז אתם תסתכלו, אם הייתה עלייה בכניסה וירידה במוצע, אז אני לוקח את ה-TPHL. אם היה הפוך, אני לוקח את ה-TPLH ולא איזשהו ממוצע או משהו כזה. אני לוקח את הנכון לאותו וקטור, לאותו רצף של שינויים. בסדר? אבל אצלנו בקורס שאנחנו רוצים משהו, להגיד, השער הזה יותר טוב מהשער הזה, אנחנו לוקחים את הממוצע. כי בממוצע חצי הם יעשו ככה וחצי ככה. בסדר? אתם מן הסתם תצטרכו לדעת להוציא גם את ה-LH וגם את ה-HL, זה כנראה יכלול את השאלה במבחן. כן. למה הם לא אותו דבר? בואו נמשיך בקורס ואנחנו נראה ונחשב עבור כל אחד, אבל זה עשוי, זאת אומרת, זה מסלולים אחרים שפורקים וטוענים את הקבל בחוץ. אז זה תמיד לא יהיה אותו דבר. אוקיי? בסדר? זה כמו, לא יודע מה, אתה רוצה למצוא מחיפה לתל אביב או מתל אביב לחיפה. זה ייקח לך אותו זמן? תלוי, יש פקקים שונים בכל כיוון. או אולי יש שני נתיבים בכיוון אחד ורק נתיב אחד בכיוון השני. בסדר? או אולי, לא יודע מה, יש זרמי אוויר כמו בטיסות. טוב, אז סתם כדוגמה, אז אם אני לוקח איזה שרשרת של כמה דברים, ואני אומר לכם, תראו, זה השער הלוגי החדש שלי. זה האין שלו, זה האוט שלו. אז מה שאני צריך לעשות בעצם זה לבוא לפה, לתת איזושהי מדרגה בכניסה, ואז להסתכל, אני רואה שזה יורד, רואה שזה עולה, רואה שזה יורד. אז מה שאני מקבל במוצע באמת, זה יהיה TPHL של השער הזה. אוקיי? ואני יכול לבדוק את זה בשני דרכים בעצם. התכונה האדיטיבית הזאת אומרת, אני יכול להסתכל באמת על הגרפים האלה של in ו-out. בסדר? ואני אראה שאני הכנסתי את הדבר הזה. ששימו לב, זה מדרגה אידיאלית שהכנסתי, למרות שאין כזה דבר, אבל זה אומר שכמה זמן לקח לי להגיע מפה לפה? אפס. מעולה. כי אז אני לא צריך לדאוג בכלל מה הייתה הכניסה. אז אני בא, אומר, זה האפס שלי לצורך העניין. ואני רואה שבמוצא זה ירד כאן, בסדר? ואף פעם זה לא יהיה מדרגה, ואנחנו נלמד לחשב את הירידה הזאת. פה זה הגיע לחצי. זה ה-TPHL שלי. התכונה האדיטיבית הזאת אומרת שיכולתי פשוט למדוד לנקודה A, לנקודה B ולנקודה out, להראות את ה-TPD של כל אחד, TP, בעצם HL של השער הזה, TPLH של השער הזה ו-TPHL של השער הזה, ולהגיד שאותו TPHL כללי הוא חייב להיות שווה ל-1, 2, 3 או משהו, ל-TPHL1 ועוד TPLH2 ועוד TPHL3. בסדר? משהו נורא פשוט וטריוויאלי. אז זה לא משנה איזה לוקחים, שניהם צריכים להיות זהים. בסדר? לא. כן, רק שאם הייתי לוקח מספר זוגי, אז המדרגה הזאת הייתה יוצרת LH. אוקיי? שאלה טובה, מה קורה עם הכניסה משתנה תוך כדי ה-TPHL? תשמע, בדרך כלל מה שיקרה, נניח שהדברים האלה בדרך כלל די מהירים יחסית לשינויים וכאלה, אתם למדתם קצת במערכות ספרתיות, אני מניח, על כל מיני מרוצים ומרוצים קריטיים ולא קריטיים וכאלה, מה שיכול להיווצר זה מה שנקרא גליץ'. אוקיי? גליץ' זה אומר שאני מסתכל על איזשהו סיגנל, הוא אמור לעשות כזה דבר. נניח, אבל יכול להיות שהוא עשה, לא יודע מה, ככה או משהו. הדבר כזה זה גליץ', והוא יכול למשך זמן מסוים להראות תוצאה לא נכונה. אבל בסופו של דבר, לפחות בשערים שדיברנו, כאילו ב-VTC שדיברנו עליו בשיעור שעבר, יש לי תגובה סטטית. זאת אומרת, אם אחרי כל התהליך אני אהיה עם אחד בכניסה, אני אקבל אפס במוצא. ולכן בשער כזה אין בעיה של גליץ'ים, יכול ליצור איזשהו, אם אני דוגם באיזושהי דיציפלינה, אני מסכים איתך שאתה דוגם את המוצא, אתה מודד מה קורה שם בזמנים מסוימים, לא בכל זמן, אז צריך להיות הערך הנכון. אוקיי? וככה אנחנו בעצם עובדים. השעון בעצם הוא אומר
אוקיי, מתי מותר לדגום? אבל זה דברים באמת מאוד מאוד מתקדמים ולא שייכים אפילו לקורס הזה. אבל זו שאלה טובה. מה קורה? יכול להיות גליץ'? האם יש דרכים ליצור מערכות שאין להם גליץ'ים? כן. האם תצטרכו ליצור כאלה? יכול להיות. זאת אומרת, לא נדבר על זה פה בקורס הזה. אולי קצת במבוא ל-VLSI. כשנגיע לסוף הקורס ונדבר על שערים דינמיים, נראה שגליץ'ים הם מאוד הורסניים, ונרצה ליצור מערכות מסביב שלא ייצור גליץ'ים. אבל אחד הדרכים לעבור על זה, זה עם כל המפות קרנו, ליצור מרוצים קריטיים, לא קריטיים וכל מיני כאלה. בסדר? למדתם כזה דבר? לא למדתם להקיף כמה עיגולים ביחד וזה? אז... זה לא משנה, זה משהו שלפחות פעם היו מלמדים במערכות ספרתיות. לדיזיינרים מסוימים ודיזיינים מסוימים זה חשוב, צריך לשים לב לזה. אבל כרגע כנראה שאנחנו נגיד לכם במבחן, תופעת המעבר הספיקה לעבור או משהו, או שננחה אתכם אחרת שלו. אוקיי. הפרמטר השני שהוא חשוב לנו בדינמי, אחרי שדיברנו על TPD, זה מה שנקרא T-Fall ו-T-Rise. Rise time ו-Fall time. בסדר? מה זה Rise time ו-Fall time? זה שוב פעם, זה הגדרה מסוימת שאני אתן לכם עכשיו, וזה לאו דווקא מה שיתנו לכם בחברה או הלקוח שאתם עובדים איתו או לא יודע מה. אבל כשאני אומר את זה, אני מתכוון לדבר הבא, וזה בעצם השינוי של סיגנל בודד מ-10% עד 90% של הערך שלו. אם זה מ-10% עד 90% זה rise time, אם זה 90% עד 10% זה fall time, בסדר? ושוב פעם, אנחנו כל פעם עוברים מ-0 ל-VDD או מ-VDD ל-0, ולכן יש את הגישה האנושית הזאת שאומרת אנחנו עולים או אנחנו יורדים, אנחנו עושים pull up ו-rise או pull down ו-fall וכו'. בסדר? וזה בגלל טעינות ופריקות של קבלים בדרך כלל. בכל מקרה, שימו לב, יש הבדל מהותי מאוד בין TPD ל-Rise ו-Fall Time, וזה דבר שהוא נורא מבלבל, למרות שהוא הכי פשוט בעולם. שימו לב, TPD זה היה הזמן שלקח לכניסה להשתנות עד למוצא שהשתנה. זאת אומרת, זה היה איזשהו משהו דיפרנציאלי. זה קרה בין סיגנל אחד בכניסה של השער, עד לתגובה במוצא של השער. Rise time ו-Fall time זה תכונה של צומת במעגל חשמלי. זה לא תכונה של שער, אוקיי? זה אומר, אני מסתכל על סיגנל מסוים, אני מודד מתי הוא עבר את ה-90%, מתי הוא עבר את ה-10%, הזמן הזה זה ה-T-Fall של הסיגנל הזה, לא של השער. האם זה תוצאה של מה שקרה בשער? כן, אבל זה לא משהו דיפרנציאלי, זה הסתכלות על... צומת בודדת במעגל חשמלי, ואני רואה כמה זמן לוקח לו להשתנות. וזה הבדל מהותי. למה זה נורא מבלבל? אני אגיד לכם. כי בדרך כלל מה קורה? זה כזה דבר. אני לוקח מהפך, ואני אומר לכם, תראו, נכנסה כניסת מדרגה אידיאלית. ואתם מסתכלים על המוצא, והכניסה הייתה ככה, נכון? הכל טוב ויפה, ובמוצא אני ראיתי כזה דבר. בסדר? מה ה-TPD? זה פשוט, זה זמן 0 שלי, וזה זמן TPD שלי. נכון? מה ה-Fall time שלי? בדיוק אותו, כאילו, האמת היא שזה לא אותו דבר פה, במקרה הזה. זה מפה עד לפה. אבל אם זה היה מתחיל באותו זמן, זה היה, זאת אומרת, זה נראה די דומה באיזושהי רמה כזו או אחרת. כי הרבה פעמים, הכניסה שלנו בשביל להקל על עצמנו פה בדיבורים בקורס הזה וכדי לא להיכנס לפעמים לקטנות שגורמות לנו למשוואות דיפרנציאליות מסדר 100, אז אנחנו פשוט אומרים יש כניסה מושלמת בכניסה, ואז אין צורך לבחון מתי זה עבר את ה-50%. ולכן מספיק להסתכל רק על המוצא, מתי הוא עבר את ה-50%, מצאנו את ה-TPD. אבל תכלס, ההסתכלות הזאת הייתה זה מינוס זה, כאילו מינוס הכניסה. בסדר? עוד פעם, TPD הוא דיפרנציאלי ו-T-Fall ו-T-Rise זה על סיגנל בודד. מבלבל, ויכול להיות שאני אתקיל אתכם במבחן על ידי זה שאני אשים סיגנל שהוא לא מדרגה איכשהו, ומי שישכח להוריד את הזמן שלקח לו להגיע ל-50% יאבד נקודות. בסדר? אז תזכרו תמיד את ההגדרות. עכשיו שאלה, אם כבר אנחנו מדברים על דברים כאלה, יכול להיות דבר כזה TPD שלילי? מה?
מערכת לא סיבתית. אז אני טוען, ואפילו שמתי לכם משהו בבוחן בית כזה, שיכול להיות, אל תתפלו אם יצא לכם TPD שלילי, אבל אני טוען שבמערכת סיבתית אפשר ליצור מערכת עם TPD שלילי, והסיבה שזה סיבתי, זה בגלל ההגדרה שלנו. אם עוד תתעניינו בזה אחרי הבוחן וכאלה ולא הבנתם על מה אני מדבר, אז אני אשמח לענות, בסדר? אבל תחשבו על זה קצת איך אני מייצר TPD שלילי. אוקיי? סבבה. אז עכשיו מה שקורה, שאנחנו הרבה פעמים לוקחים מערכות דיגיטליות ואנחנו מדמים אותם למעגל RC מסדר ראשון. למה? כי פעם אחת פתרנו את המעגל RC בסדר ראשון, שאגב עשיתם את זה כבר בתרגול הראשון, ואז נורא קל לי לבוא ולקחת את הדבר הנורא לא לינארי הזה, השער המוזר הזה שיהיה בנוי בכל מיני צורות וכאלה, ולהגיד תראו, זה פשוט נגד וקבל, ואז אני יודע כמה TPD שלו וכמה T-Rise שלו וכמה T-Fall שלו, ונורא פשוט, ואנחנו נעשה את זה כמה שיותר. אוקיי? איך עושים את זה בעצם? אז יש לי את השער שלי היפה, ואני יכול לבוא ולהסתכל למשל על הגרף שלו, אפשר בכל מיני גרפים, אבל נגיד להסתכל על גרף שנדבר עליו בהמשך של השיעור היום, וכנראה נמשיך לתוך השיעור הבא, של הזרם מוצא שלו, בסדר, נקרא לזה I-Out כרגע, ונגיד את ה-V-Out שלו. שימו לב, מה השיפוע של גרף כזה? 1/r. זה 1/r. זאת אומרת, ולא חשוב, אם הדבר הזה היה מתנהג ככה, אז אני יכול לבוא ולהגיד, אם אני נמצא בנקודת עבודה כזאת, אז לפחות זה ה-R מוצא שלו. זאת אומרת, זה לא R שדווקא קבוע כמו במצב הזה. אולי ה-R פה משתנה לאורך נקודות עבודה שונות, אבל אני יכול לבוא ולהגיד, הדבר הזה בערך, לפחות כרגע, מתנהג כמו איזשהו נגד. ואם אני יודע לחשב את הנגד הזה, ואתם תלמדו לחשב את הנגד הזה, אז אני יכול לשים פה פשוט נגד במקום כל השער המוזר הזה. דבר שני, אנחנו נלמד איך למצוא מה ההתנגדות הקיבול האקוויוולנטי של כל הצמתים שיש לנו. מתוך המבנה של השער והחוט וכל מיני דברים כאלה, ואנחנו נעשה את כל מאמצנו כדי לבטל את כל הקבלים הפרזיטים השונים, כל מיני קבלים שהולכים לפה וקבלים שהולכים לפה ולא יודע מה, ואנחנו נעשה קבל אקוויוולנטי שהוא מספיק קרוב עד 20% קרבה, בסדר? ואז אנחנו נוכל לצייר את כל המערכת הזאת רק כנגד וקבל. ועכשיו עשיתם כבר בתרגול בעצם את החישוב של כמה זמן לוקח לי להגיב למדרגה בכניסה, אם יש לי מעגל RC סדר ראשון. גם עשיתם את זה בכלל בחשמל אחד, הרבה פעמים אני אומר. בסדר? אז תהיה לנו מוטיבציה לאורך כל הקורס לנסות למצוא מה ה-R ו-C האקוויוולנטים של אותו שער חשמלי שלנו, וזה יקל עלינו את החיים. אז הנגד הזה הוא נגד תלוי בזמן, או תלוי בכל מיני מתחים שיהיו לנו במעגל. זה לא נגד רגיל כמו שנגד אמיתי, אוקיי? אבל אני יכול לקחת בכל רגע ורגע להגיד מה V חלקי I שלו, וזה ה-R. בסדר? אז ואז קל לי להגיד לפחות באותו רגע, ואם אני נמצא באזור עבודה מסוים, מה ההתנהגות. בעצם כבר יש לנו נוסחאות נורא פשוטות שאני יכול להסתכל איך מעגל RC מתנהג, ואם אני יודע אותו, אז אני יכול לקרב את עצמי לפתרון. ובכלל בקורס הזה, אנחנו כל הזמן ננסה, בתור מהנדסים, מה מעניין אותנו? מעניין אותנו להוציא איזושהי תוצאה החוצה. כמה שיותר מהר וכמה שיותר יעיל, ובסופו של דבר עומדים לרשותנו כל מיני סימולטורים שהם יכולים לבוא ובצורה נומרית נורא מדויקת בשאיפה לעשות מדידות עם מתמטיקה כבדה. אבל אנחנו צריכים להכניס דברים טובים לסימולטור. אז אנחנו צריכים לקבל הערכה בערך מה שקורה. והקרבה הזאת של להגיד יש לנו מעגל RC ואנחנו יודעים בערך את הפתרון של המעגל RC, זה מקרב אותנו לנניח 20% לפתרון, ואת ה-20% הנוספים כבר אותו ספייס יעשה בשבילנו. אוקיי, אז כל הזמן אנחנו מנסים להקל על עצמנו, וזה דרך מאוד טובה. אוקיי, אז בואו נסתכל באמת על מעגל RC, אבל עשיתם את זה כבר לפני שבועיים בתרגול. אז אם אנחנו מסתכלים על כזה דבר, אנחנו יודעים שהתגובה שלו, V-out של T זה V-in כפול 1 מינוס T בחזקת מינוס T חלקי טאו, שהוא איזשהו RC, ואת ה-RC הזה ראינו ש,
אמרנו הרגע שאנחנו ננסה לעשות אקוויוולנט כזה, אוקיי? וזה עוזר לנו נורא, כי אם אנחנו נכניס פה באמת את המדרגה הזאת, אז לא יודע אם הראו לכם בתרגול, אבל מאוד פשוט, בעצם בתרגול הוא הראה לכם שאפשר להראות את הדבר הזה כ-T שווה ל... זה משהו עם V ב-0 מינוס V באינסוף חלקי V ב-T מינוס V באינסוף, נכון? מה? לן של כפול טאו, נכון. אז אני יודע שאם אני רוצה לדעת, נגיד, מה ה-TPD שלי, אז לפני רגע אמרנו ש-TPD זה השינוי במוצא מינוס השינוי בכניסה, אבל כמה זמן לוקח לשינוי בכניסה? 0. אז רק מעניין אותי מתי המוצא עובר חצי מאותו V-in. בסדר? אז אני שם V של T שווה VDD חלקי 2 נניח, זה VDD, זה VDD, ו-V ב-0 זה 0, יוצא לי לן של מינוס חצי נדמה לי, או מינוס 2. לן של מינוס חצי נדמה לי. בקיצור הדבר הזה יוצא 0.69 RC. וה-0.69 RC, או 0.69 tau, זה מספר מזל שלנו בקורס. אוקיי? תמיד, בסופו של דבר, ה-TPD של שער יהיה 0.69 tau, או 0.69 RC. תמצאו את ה-R, תמצאו את ה-C, בשביל זה יש לנו הרבה שיעורים. אבל 0.69 RC, 0.7 RC, זה יהיה התוצאה שלנו, כאילו שה-TPD רוב הזמן. כנ"ל, ואנחנו הרבה פחות נדבר על זה בקורס, אבל זה כן נתון שאתם תזכרו, וגם ראיתם את זה חלקכם במעבדת אנלוגים השבוע בהתכוננות הבוחן, נכון? אתם עושים מעבדת אנלוגים? אז אם אתם מציבים שם לא את החצי VDD, אלא 0.1 VDD ו-0.9 VDD ועושים הזמן הזה מינוס הזמן הזה, יוצא לכם 2.2 RC. בסדר? שזה LAN 0.9 או משהו, לא זוכר בדיוק את המספר. אוקיי? מה? T-Rise ו-T-Fall. עוד פעם זה בתגובה למדרגה, ואולי ה-R וה-C הם לא אותו דבר ל-T-Rise ו-T-Fall. להפך, הם בטוח לא אותו דבר. אבל אנחנו נלמד הרבה זמן איך למצוא את ה-R ואת ה-C. בסדר? טוב, שאלות לגבי פרמטרים דיגיטליים. T-R ו-T-Fall בכך שווים? לא, השאלה הייתה אם T-Rise ו-T-Fall שווים, אז הם כמעט בהכרח לא שווים. זאת אומרת, אם אני אתן לך את המעגל הקודם, כאילו R ו-C, שהם R פשוט ו-C פשוט, כן, הם יהיו שווים, אבל אנחנו נקבל איזשהו שער, או נבנה איזשהו שער, וננתח מהו ה-R בכל מצב במהלך העלייה, מה ה-R בכל מצב במהלך הירידה, ובדרך כלל הם לא יהיו אותו דבר. אוקיי? אנחנו נעבור דרך מסלולים שונים וכל מיני כאלה. כן. דיפרנציאלית, הכוונה שלי שזה בין שני סיגנלים שונים, זה בין המוצא לכניסה. אני לא יכול לשאול אותך מה ה-TPD של המוצא. זו שאלה לא נכונה. TPD זה בין המוצא לכניסה. כמו כן, אני לא יכול לשאול אותך מה ה-T-Fall של השאר, כי T-Fall זה של סיגנל. הקשר בין הדברים האלה גורמים לנו, אפילו לי יקרה בטח הרבה, לעשות טעויות של דיבור. כי אני אגיד לך מה הטיפול של השאר, שברור שאם נתתי מדרגה בכניסה, אז מה יצא הטיפול. אבל תכלס, זה טעות בשאלה. בסדר? זה כמו רות קיבלתי או משהו, כשרות כבר שווה קיבלתי, או כל מיני שטויות כאלה. בסדר? אוקיי. אז הנושא הבא שלנו... סליחה, עברתי על הקומיקס, אז זה בעצם צריכת הספק. וצריכת הספק, זה הפך להיות באמת דבר נורא, נורא חשוב בשנים האחרונות, אפילו מרכז המאמץ שלנו בתכנון. בסדר? אז צריכת הספק זה מדבר בעצם על שני דברים ברמה זו אחרת. אחד, כמה אנרגיה המעגל שלנו צורך, ושתיים, כמה חום הוא מייצר. ששני דברים שבצורות נפרדות הן מאוד חשובות לנו. בסדר? אוקיי? אז בעצם צריכת הספק זה הקצב שבו אנחנו לוקחים את האנרגיה הזאת והופכים אותו לחום, וזה משפיע לנו על המון המון דברים. נתחיל בכמה המקור מתח שלנו צריך להיות חזק. אם נדרוש הספק גבוה מדי, המקור מתח שלנו
לא יוכל להמשיך לספק אותו, והוא כנראה לא ייתן לנו את המתח שרצינו. זאת אומרת, אם תבואו ושימו בטריה של, לא משנה, 1.5 וולט, אבל תשימו דרישת הספק גבוהה מדי, אז בסוף הוא כבר לא יספק לכם את ה-1.5 וולט, והוא ייפול וייתן לכם חצי וולט או משהו כזה. אז חייבים לדאוג שהמקור מתח שלכם הוא מספיק לתת את כל הספק שאתם צורכים באותו רגע. דבר שני, צרכתם הספק לאורך הרבה זמן, מה קורה? הבטריה מתה, נכון? אז צריך גם לשים לב לכמה הספק סך הכל, או כמה אנרגיה סך הכל אני לוקח. דבר שלישי, ואמרתי לכם שזה קשור לחום, זה הפקג'ינג. מה זה פקג'ינג? כשאתם פותחים את המחשב ואתם רואים את הפנטיום שלכם, זה קופסה שחורה כזאת, נכון? זה הצ'יפ? לא, הצ'יפ זה משהו הרבה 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 יותר קטן שיושב בפנים, איזה חתיכת סיליקון עם מלא זהב וכל מיני דברים בתוכו. בסדר? ונחושת וכל מיני. אוקיי? בעצם, בשעה הבאה אנחנו נדבר על מה יש בפנים בערך. אבל הפקאג', כל השחור הזה, זה עשוי מחומר שאמור להיות מסוגל לפזר את החום. אוקיי? ואז שמים על זה מעברר, כי זה יותר עדיין יותר מדי חום, וכל מיני עניינים כאלה. אז צריכת האספק בעצם קובעת כמה חום אני מייצר, ואני צריך לבוא ולקנות פקאג' שתבינו, הפקאג' הזה הוא עשוי לעלות יותר מהצ'יפ עצמו. ומה הוא? סתם חתיכת פלסטיק. באמת סתם חתיכת פלסטיק או כל מיני חומרים קרמיים. בסדר? אבל זה יכול לעלות כמו הצ'יפ שאנחנו משקיעים בו את המון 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 שעות מהנדסים ואת המחירי ייצור שהם מטורפים. ובסוף מה? אני מוכר לכם את הצ'יפ בדולר ואת הפקאג' אני קונה בדולר. אוקיי? אז... כי זה התמחור, מה אני אגיד לך? את מתווכחת עם חברת הפלאפון אם את הולכת לשלם 100 שקל לחודש או 90 שקל לחודש, אבל אז את הולכת למסעדה ומוציאה על סטייק 120 שקל וזה נגמר לך ביום, נכון? יש תמחור שונה לדברים שונים. אז ככה זה הולך. יש סיבות מן הסתם, הכלכלה, החומר של הפקאג' אולי יותר יקר, אולי הם לא יכולים כאילו תחרות וכל מיני כאלה, אבל בסוף זה ככה. אז נורא חשוב בין היתר איזשהו סוג של פקאג' אני חושב. אם אני צריך לשים מזגן בתוך המחשב, ברור שהמחשב יעלה הרבה יותר ממחשב שהוא רק צריך מעברר נניח. בסדר? אוקיי, אז זה כבר בערך דיברתי. ולכן כל דבר בקורס באופן כללי זה איזשהו טרייד אוף, אוקיי? ובחלק של הפאוור זה מאוד משפיע על פיזיביליטי, האם אפשר בכלל ליצור מערכת כזאת. בערך אמרתי לכם בשיעור הראשון שכשיצרו איזשהו סוג של פנטיום 4 הגיעו לצ'יפ שצרח איזה 400 וט או משהו כזה, ואמרו תראו את זה אנחנו כבר לא יכולים לקרר, ואז את הדיזיין הזה הלכו אמרו טוב השקענו בו, לא טוב, והתחילו עם הדול קורס. אוקיי? אז זה פיזיביליטי, האם זה בכלל אפשרי. קוסט, כמה עולה לי לשים את הפקאג', כי אני אומר לכם שתגיעו לחברות, יהיה לכם ממש דיונים על איזה סוג של פקאג' וכמה אנחנו עובדים קשה להכניס את זה לפקאג' שיותר זול, כדי להוזיל בסופו של דבר את העלות של המוצר. Okay, very liability. תראו, אם הפקאג' שלכם לא ידע לסלק את החום, הצ'יפ שלכם פשוט יימס. בסדר? או יפסיק לתפקד טוב או כל מיני דברים כאלה. ואז אני חוזר לשקף שכבר הראיתי לכם, אבל זה באמת שקף חשוב ומפורסם, שאינטל הציגו בשנת 2000, הם אמרו, תראו, זה לא צריכת הספק, אלא זה צפיפות הספק, שזה אומר כמה הספק יש לי פר יחידת שטח, וכל הזמן אנחנו בחוק מור מקטינים ומקטינים את הטרנזיסטורים, אבל בסופו של דבר כל טרנזיסטור מייצר את כמות ההספק לא באותו רמה שאנחנו מקטינים את הטרנזיסטורים, ולכן צפיפות ההספק עולה בצורה מאוד מאוד גסה, וכבר בשנת 2000 החום של צ'יפ, אם הייתם שמים את האצבע, הייתם יכולים בעצם לטגן ביצה, זה היה כמו פלטת שבת. אוקיי? וזה גם נכון היום, כאילו, אם תשימו את היד על הצ'יפ, זה ממש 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 חם. צ'יפ של, נגיד, של המחשב שלכם בבית, תורידו את המעברר, וסבירות גבוהה שהמחשב לא יעבוד טוב בלי המעברר, אולי אפילו יישרף. אוקיי? תוך שנים, מספר שנים, אם זה היה ממשיך בקצב האקספוננציאלי, היינו מגיעים לקור גרעיני, ללוע של רקטה, ועד היום זה היה מגיע לצפיפות הספק של חום השמש. ברור לכם שכבר איפשהו פה כל הסיליקון והכל היה כבר נמס, זה לא היה מתקיים. ולכן הדבר הזה פתח את העיניים לכל
עולם ה-VLSI. והם אמרו, רגע, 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 אנחנו כל הזמן במרדף אחרי מהירות. כל הזמן אנחנו מגדילים את המהירות של ה-CPU ונותנים יותר ויותר ביצועים, וזה מדהים וחבל הזמן, וזה נמשך ככה כמה, הרבה שנים, אבל אי אפשר להמשיך ככה, צריך לחשוב מחוץ לקופסה, ובאמת הגיעו בגלל זה לכל הדואל קורס וכאלה, ויש המון המון קטע של צריכת הספק, וכשהתחלנו עם כל המובייל, אז זה בכלל נהיה, מה הבעיה הכי גדולה בכל הפלאפונים שלנו? זה כמה זמן הבטריה מחזיקה. אני גם אגיד לכם שבחברות הם ממש רבים על כל מילימטר של שטח, כי כל מילימטר נוסף הם שמים בטריה שם. Okay? מגדילים את הבטריה. אז באמת, וזה מבדיל מאוד בין חברות, כי הבטריות הן מוגבלות, וההתקדמות של הטכנולוגיה שם היא לא כמו, לא כמו של הטרנזיסטורים וכו'. אז אתם מבינים, אני רק רוצה להדגיש לכם שהספק זה חשוב. איך בגרף שהראית? כן. היה כאילו זמן שהיה ירידה. פה? שאלה מצוינת. את יכולה לשאול אותי אולי עוד איזה שלושה שיעורים את השאלה הזאת ואני אתן תשובה? שאלה מצוינת. השאלה הייתה למה יש פה ירידה? ויש פה תשובה חד משמעית וטובה. בסדר? אוקיי. שאלה מאוד טובה. אבל אין את הידע מספיק לענות על זה. אוקיי. אז צריכת ההספק היא יכולה להגביל אותנו מבחינת מה בעצם משקל המכשיר בגלל הבטריה, כמה יעלה לנו לשים את הפקאג' מסביב ואיזה סוג של מעברר או קירור אנחנו צריכים, כמה הלפטופ שלנו או הפלאפון יתחמם בכיס או על הברכיים, והאם בכלל מותר לנו לשים מעברר, כי זה מפריע, בקולנוע ביתי מעברר נורא מפריע, אז צריך או מעברר שקט או אולי שלא יהיה מעברים, כל הדברים האלה הם קשורים לאספק. דבר שני, כשאתם מדברים עם גוגל או משהו כזה, הבעיות הגדולות ביותר שלהם זה באמת העלויות של החשמל שהם משלמים בשביל להפעיל את כל הסרברים המטורפים שלהם, ואתם יכולים לראות פה ב 8,000 סרברים בדאטה סנטר כזה, זה 2 מגוואט של הספק, אוקיי? ב-2005 היו מיליארד PCs בעולם, שכל אחד בערך, אמרתי לכם, שנגמר ב-100 וואט, זה הספק כאילו, שימו לב, 100 ג'יגה וואט האלה, זה 40 פעמים הובר דאם, אני לא יודע אם מישהו היה שם על יד לס וגאס, אז אתם מבינים שהספק זה חשוב, ואם ממשיכים וממשיכים, זה עולה כסף גם. בסדר? פעם היו אומרים לנו, אל תסגרו את המחשב בבית, כי זה לוקח יותר הספק לעשות שאטדאון ופאוור-אפ, אז זה לא נכון. והדברים האלה גם בסליפ וזה צורכים. טוב. אז עכשיו דיברנו ככה בכללי, בואו קצת נצלול יותר להגדרות. אז יש שתי הגדרות חשובות שאנחנו מדברים עליהן, שזה הספק C והספק ממוצע. אוקיי? הספק C זה פשוט המקסימום של ההספק לאורך הפעולה. למה זה חשוב לנו? לא. אוקיי, אז זרקתי את זה לפני כן. אני צריך לבוא ולשים ספק כוח. אתם קונים מחשב, יש לכם ספק כוח, או 200 וואט, או 400 וואט, או יש כאלה שבאים, הם שמים משחק כזה לגיימרים, אם לא יודע כמה וואטים. אז כמה וואטים צריך? זה תלוי בהספק של ה... זאת אומרת, זה המקס, הפיק פאור שלנו, אוקיי? אם אני שם בטריה מאוד חלשה, ויש לי רק פעם בשעה, אני בכלל עושה משהו, אבל בכל פעם אני צריך המון המון הספק, אז אני לא אצליח לעשות את הפעולה, כי הבטריה לא תעמוד בזה. אז הפיק פאור אומר איזה סוג של ספק אני צריך. אבל מה שבדרך כלל יותר חשוב לנו, זה ההספק הממוצע, אוקיי? שזה בעצם 1 חלקי T אינטגרל של ההספק, אוקיי? שההספק זה V כפול I, וזה אומר לנו בעצם כמה זמן הבטריה שלנו תחיה. ובסופו של דבר זה גם כמה חום אנחנו נייצר. בסדר? חום זה גם קשור לכמה פיזור חום יש לי וכולי. איך אתה יודע מי זה את הזמן שהתחיל? נניח יש לך בריכה בגודל של 100 ליטר ויש לך זליגה של 1 ליטר לשעה, אז אמרת 100 שעות, משהו בסגנון הזה, בסדר? אוקיי, דבר שני, אנחנו מחלקים את ההספק שלנו
לשני דברים, שתי קטגוריות חשובות, שזה עוד פעם כמו שדיברנו עד עכשיו בטרמינולוגיה, סטטי ודינמי. אז מה זה אספקט סטטי ומה זה דינמי? סטטי זה כאילו טריוויאלי וזה הכי יבלבל אתכם, אבל לא נורא. הוא גם דרך אגב נהיה הכי חשוב בשנים האחרונות. אז אספקט סטטי זה אומר אני עכשיו נמצא בזמן אינסוף, כל הקבלים שלי נתק, אין לי שינויים במערכת, הכל פועל רגיל, אין סינוסים, זה לא AC, סוכרים אין סינוסים, הכל עומד חלק. אז יש איזשהו זרם, אם אני פותר את המשוואות של המעגל, יש איזשהו זרם שעובר בדרך כלל בין VDD לגראונד, מכפיל אותו פי ההפרש בין VDD לגראונד, במתח זה הסטטי, זה הספק הסטטי. אז פי סטטי בצורה הכי פשוטה שלו, זה הזרם שעובר דרך מפל מתח, כפול המפל מתח הזה, בסדר? או VDD כפול I בדרך כלל. אוקיי? מפה כמובן שאנחנו ניקח את זה לכל מיני כיוונים ונבלבל אתכם, אבל זה ההגדרה הפשוטה. תשימו לב, הטלפון שלכם נמצא בכיס, 99% מהזמן הוא לא עושה כלום, נכון? פשוט מחכה. פעם בא אולי, פעם בכמה מילי שניות או whatever, הוא מתעורר, בודק אם מישהו מצלצל אליו, לא יודע מה. נכון, אם יש איזה notification, אבל שער הזמן הוא מת. ומה קורה? הוא רק שומר על כל מיני דברים כמו מצבים של הטרנזיסטור, של השערים שלו וכאלה, ובזמן הזה זולג וצורך אספקט סטטי. אוקיי? אז זה בעצם יקבע לנו כמה זמן הפלאפון הזה יכול לעמוד בהמתנה. משהו כזה. זה נורא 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 בעייתי היום. אבל בדרך כלל זה לא אספק שבקורס כזה אנחנו מדברים עליו, כי עד לפני כמה שנים הוא לא היה חשוב בכלל. האספק הסטטי אנחנו נלמד היה תמיד אפס, אז הוא לא עניין אותנו. היום האפס הזה צריך ללכת כמה ספרות אחרי הנקודה ולהכפיל בזמן שזה בסטנדביי, ורואים שזה בכלל לא אפס, זה יותר חזק מהדינמי. אבל הרבה פעמים נצטרך לחשב אספק דינמי. אז בואו נדבר על אספק דינמי, ניקח את המעגל RC שלנו הפשוט, אוקיי? נעשה מדרגה בכניסה, ואיך אנחנו נחשב את האספק, בעצם את האנרגיה של לעשות פעולה כזאת, פעולה של טעינה של הקבל, וזה יהיה בדיוק אותו דבר בטריקה. אינטגרל של 0 עד אינסוף, של הזרם שנכנס כפול המתח שנכנס, וזה די פשוט. למה? כי המתח שנכנס שמנו פה ב-T גדול מ-0, פשוט V, נכון? את ה-V הזה. אוקיי? מה הזרם? מה הזרם במעגל? נכון, CVC dot, נכון? I פה, יש רק כזה אחד, זה DVC ל-DT. מחליפים את זה, שימו לב, C הוא קבוע פה לצורך העניין, אגב הוא לא יהיה קבוע, אבל כדי, עוד פעם, אנחנו תמיד מקרבים את עצמנו למשהו, ובדרך כלל לא נתחיל להסתבך עם C שמשתנה, כי זה סיפור מהפטרה. אוקיי? אז אפשר להוציא את C החוצה, ויש לנו CV כפול אינטגרל של 0 עד V DV, כמה יוצא? CV בריבוע. כי נתתי פה מדרגה בכניסה, הוא היה 0 עד 0, ואז הוא עלה ונהיה V-in. בסדר? אמרתי תגובה למדרגה, זה מעגל RC תגובה למדרגה. אז יצא שהאספק הנדרש, או האנרגיה, ואני יכול להיות שאני אתבלבל במילים האלה בין אספק לאנרגיה, אז או שתתקנו אותי או שתנסו להבין למה התכוונתי, אבל האנרגיה שנדרשה כדי לטעון את הקבל, בסדר? זה C V בריבוע. פשוט מאוד. האם זה האנרגיה שנשרפה בתוך המהלך הזה? אוקיי, אמרו פה שיש גם חוטים וכל מיני כאלה, אבל אני אומר, אני מזניח כרגע חוטים וכל מיני דברים כאלה. האמת היא שזה, תכף נראה שזה לא משנה. יש את הנגד, אוקיי, אבל הנה, לא יצא שום דבר שקשור לנגד בחישוב שלי. אז קבל, השם שלו זה קבל, קיבול, ואני כל הזמן אומר בריכה, בסדר? כשאני ממלא את הבריכה מצינור, ויש חור בצינור, אז אני מאבד חלק מהמים, אבל בסופו של דבר אני ממלא את הבריכה. אוקיי? הייתי צריך להשקיע מים בגודל CV בריבוע, אבל בסוף אני יכול למדוד כמה מים יש בבריכה, ועדיין יש לי את האנרגיה הזאת. אז מי זוכר מה האנרגיה של קבל? CV בריבוע חלקי 2. בסדר? זה האנרגיה של קבל, אז כמה אספק נשרף? CV בריבוע חלקי 2 נשרף בפעולה הזאת.
איך הוא נשרף? על הנגד. בסדר? הנגד שרף את האנרגיה הזאת. אבל מה מעניין? האם זה משנה אם אני לוקח R ענק או R קטן? לא, זה לא קשור בכלל לנגד. הוא שורף בכל מקרה CV בריבוע חלקי 2 אנרגיה. לא קשור לגודל של הנגד. אז איפה הנגד בכלל משפיע עלינו? למה אכפת לנו מגודל של הנגד בכלל? נכון. הזמן שלקח היה הרבה יותר גדול אם הנגד היה הרבה יותר גדול, כי הטאו שלנו גדל. נכון? והפעולה לקחה כמה טאוים כדי להסתיים. בסדר? או 0.69 טאו להגיע ל-TPD. אז אם הטאו יותר גדול, הזמן היה יותר גדול, אבל האנרגיה הייתה שווה. זה משהו נורא מעניין, יש המון מחקר לגבי זה, מה קורה אם אין שם נגד בכלל. ויש פה דוקטורטים שלמים שנכתבו על העניין, אני לא אלאה אתכם בבלגן הזה, זה לא כזה מעניין אותנו, יותר מעניין כל מיני פיזיקאים שמתעסקים בזוטות. למרות שתדעו לכם ששמואל בן יעקב יש לו מחקר נורא מעניין על הנושא הזה, כי יש הרבה ניסיונות דווקא אצלנו באלקטרוניקה לנסות ליצור פעולות שלא צורכות הספק או שצורכות הרבה פחות הספק על ידי כל מיני דברים מעניינים בדרך. כן, הייתה שאלה שם. את ה-V, כי ה-V הוא קבוע. לא, לא, כי קראתי לא V, זה V in כאילו. זה לא VC. קראתי לזה פה בדוגמה הזאת V, כאילו, 0 ו-V. V0 תקרא לו, בסדר? או V in תקרא לו. הוא קבוע מ-0 עד אין סוף. אוקיי, עכשיו שימו לב. אני דיברתי על אנרגיה, נכון? כמה אנרגיה לקח לי לטעון את הקבל. אבל, בתכלס, מה קורה במערכת? כנראה, אנחנו לא מדברים על זה עכשיו, אולי לקראת סוף הקורס נדבר על זה קצת, אבל כנראה שיש שם שעון, וכל T גדול של זמן, אנחנו מעלים את השעון, מורידים את השעון וכו', נכון? ולכן אותו מהפך הוא יטען את המוצא ויפרוק את המוצא ויטען את המוצא ויפרוק את המוצא. ושימו לב בפריקה של הקבל היה לנו בדיוק את אותו חישוב שעשינו פה, אז כמה אנרגיה נצריכה? עוד פעם CV בריבוע חלקי 2. בעצם בפריקה רוקנו את הקבל ושאר מה שהיה שם נשרף על הנגד. אז סך הכל בפעולה אחת של טעינה ופריקה השתמשנו ב-CV בריבוע אנרגיה. ואם אני עושה, אם לוקח לי T זמן לעשות פעולה כזאת, סך הכל אני עובד בתדר 1 חלקי T, F שווה 1 חלקי T, אז מה הספק שלי? כמה אנרגיה אני צורך לשנייה, שזה ההגדרה של הספק? פשוט F כפול CV בריבוע. וזה בדרך כלל רושמים CVDD, כי באמת, כמו שאמרו פה, בדרך כלל זה יהיה VDD, בסדר? F, C, V, D, D בריבוע זה איזשהו מושג שכל אנשי VLSI יורקים אותו בעל פה. בסדר? אז הבסיס הוא שצריכת הספק דינמית ברוב המעגלים שנראה זה F, C, V, D, D בריבוע. אוקיי, אני רוצה רק לזרוק לכם, אם לא הייתי מסיים את הטעינה אלא הייתי מגיע לאיזשהו V1, בסדר? או ל-VDD מינוס דלטה, בסדר? כמה הייתה צריכת ההספק עד לנקודה הזאת? אז התוצאה הייתה FC VDD כפול V-Swing, כאילו כפול VDD מינוס דלטה, בסדר? ואני אפיל אתכם עם זה, כאילו נראה את זה קצת יותר באמת בתרגילים אחרים שנעשה, אבל אני אפיל אתכם עם זה במבחן. אנחנו אוהבים לתת את זה כי כולם שוכחים את זה לאיזושהי סיבה, ופשוט רושמים כמו טוקים FCVDD בריבוע, וזה נכון אם זאת הייתה השאלה, אבל אם זאת לא הייתה השאלה, אז זה לא נכון וזה מעצבן אותנו. אז מה? בסדר, יעשו לכם את הפיתוח, אבל במקרים מסוימים לא טוענים עד VDD. טוענים עד משהו יותר קטן מ-VDD. לא בדיוק, זה המקור כפול מה שהסווינג. כאילו באינטגרל. בואו נגיע למקרים ספציפיים, כי זה לא המקרה הזה, אי אפשר לעשות את זה בדיוק פה, אבל יהיו כאלה דברים בעתיד. טוב, אז דיברנו על שני דברים, על הספק ועל אנרגיה. אז יש פה גרפים, הם לא גרפים כאלה טובים, אבל הם אומרים, אני יכול
להפעיל את המערכת שלי בשתי דרכים, ומה ההבדל ביניהם. אז בדרך הראשונה, אני בא ואני משקיע ככה הספק, בסדר? לאורך הזמן הזה, אוקיי? זה גישה ראשונה. גישה שנייה באה, ותחשבו שהאפס של זה זה פה, והאפס של הבא זה אפס זה פה, אוקיי? השקעתי פחות הספק, אבל לאורך יותר זמן. שתי גישות להפעיל מערכת. בראשון יש לנו הספק יותר גבוה, בשני יש לנו הספק יותר נמוך לאורך הפעולה, נכון? אבל אם אני מסתכל על בעצם על האינטגרל של הדבר הזה, אני רואה שמתחת לגרפים האלה יש את בדיוק אותו שטח. מה זה האינטגרל של ההספק? זה האנרגיה. זאת אומרת, יכולתי לבצע את אותה פעולה אולי, זאת אומרת זה משהו שאולי נראה, את אותה פעולה אולי יכולתי לעשות עם אותה צריכת אנרגיה ופחות צריכת הספק. אז צריך לראות מה חשוב לנו, הספק או אנרגיה, וזה מאוד משפיע על כל מיני החלטות בסופו של דבר בחיים. ניתן עוד תכף דוגמה יותר, כאילו עוד מטריקות שהן יותר מתאימות לזה. אז לפני זה, זוכרים שאמרתי יש פיק פאוור, זאת אומרת הספק C לעומת הספק ממוצע. אז שימו לב, נתונים פה שתי מערכות, אחת, מערכת אחת בכחול, מערכת אחת באדום. ברור לנו שהמערכת בכחול יש לה הספק C הרבה יותר גבוה, נכון? זאת אומרת, המערכת הזאת צריכה ספק יותר גדול לספק את המערכת. אבל בסופו של דבר, האינטגרל על כל ההספק הזה הרבה יותר גדול באדום. זאת אומרת, סך הכל המערכת האדומה גומרת את הבטריה יותר מהר. צריך בטריה יותר גדולה לכחול, אבל הבטריה נגמרת יותר מהר באדום. בסדר? אז זה טרייד-אופים שצריך לפעמים לחשוב עליהם. בואו נסתכל דרך אחרת על טרייד-אופים. אז שימו לב, יש לנו פה גרף ויש לנו ארבע מערכות A, B, C ו-D בתוך ה-Design Space הזה. Okay. שימו לב, הדבר הזה זה 1 חלקי דיליי. זאת אומרת, ככל שאני הולך ימינה, הדיליי יותר ארוך, ככל שאני הולך שמאלה, הדיליי יותר קצר. אני תמיד רוצה דיליי יותר קצר, נכון? סליחה, הפוך, מה שאמרתי בדיוק הפוך. ימינה הדיליי יותר קצר. אז אני רוצה כל הזמן ללכת ימינה. זאת אומרת, A זה המערכת הכי טובה מבחינת דיליי. אבל כשאני מסתכל על פאוור, אני רוצה לצרוך כמה שפחות פאוור. אז אני רוצה את המערכת עם הצריכת פאוור הכי נמוכה. אז D זה עם הצריכת פאוור הכי נמוכה. אוקיי? ובגלל זה, בגלל זה השאלה היא, האם יש דרך אחרת להסתכל? יש לנו פה שני נתונים, סותרים לחלוטין. אחד אומר דיליי גבוה, כאילו דילי נמוך, אחד אומר אספק נמוך, אבל אנחנו קיבלנו שתי תשובות שונות. ולכן יש לנו עוד אופציה לבוא ולהסתכל על האנרגיה, ואנחנו קוראים לאנרגיה הזאת PDP, Power Delay Product. ניקח את הפאוור, נכפיל אותו פי ה-TPD שלו, פי הדילי, כמה זמן לקח לבצע את זה, אוקיי? וזה בעצם, כשיש לנו את האחד חלקי הזה, נותן לנו את השיפוע של הגרף הזה. וככל שהשיפוע הזה יהיה יותר נמוך, יותר גבוה, נמוך, ככל שהשיפוע הזה יותר נמוך, אנחנו יותר טובים ברמה של אנרגיה. זאת אומרת, פה אנחנו רואים שיש יתרון ל-A על D. בסדר? וזה לפי נתון שנקרא PDP. הייתה פה שאלה? דילי זה ה-TPD, ה-Propagation Delay, ההשעיה של המערכת. בסדר? השאלה הייתה, מה זה דילי? אז דיליי זה ההשעיה של המערכת, פה מדובר על מערכת גנרית, לא משהו, אבל אם היינו לוקחים שער דיגיטלי, אז זה ה-TPD של השער למשל, בסדר? אז מה זה ה-PDP? אז ה-PDP זה Power Delay Product, תכף אני אראה לכם כאילו את הנוסחה, אבל זה אומר שאני לא רק לוקח בחשבון או את ה-Power, את ה-Spec, או את ההשעיה, אני לוקח מכפלה של הפאוור וההשעיה, אני מקבל בעצם את האנרגיה פר פעולה. בסדר? אוקיי? אז אם זה היה הפאוור שלי, FC VDD בריבוע, אני צריך להכפיל אותו עכשיו ב-TPD. כאילו ה-F הזה הוא כמו 1 חלקי TPD. בסדר? ואז TPD ו-TPD מצטמצמים, ואני מקבל CV בריבוע, שזה באמת היה אנרגיה, נכון? אוקיי? אז PDP בעצם זה בדרך כלל פשוט לקחת את הפאוור שחישבתם ולהכפיל באורך הפעולה. זה הכל. זה נותן לכם איזשהו ביטוי של אנרגיה. כמו
לא אספק. אספק בבטים זה בג'אולים. כן. זה היה, ה-CV בריבוע היה אנרגיה, FCV בריבוע היה אספק. זה היה בבטים. רק זה היה בג'אולים. ורק הראיתי שה-PDP הוא גם בג'אולים. זאת אומרת, אני לוקח את האחד חלקי זמן ומכפיל בזמן, ואני מקבל שזה מצטמצם. אוקיי, שאלה טובה. מה אני מראה פה בעצם? מה המוטיבציה של כמה שקפים האחרונים? אנחנו דיברנו לפני זה על אספק, על אספק ממוצע, אספק C. הגדרנו את זה בצורה נורא גלובלית. יש מטריקה, אני בא נותן לך שער A ושער B, אני שואל למי יש אספק יותר גבוה, את אומרת לשער A, אני אומר יופי ואני קונה. האם זה נכון? אולי, אבל אולי מעניין אותי מטריקה אחרת. אולי מעניין אותי, לא מעניין אותי מהירות עכשיו. מעניין אותי אנרגיה של הדבר הזה. אז כדאי לי לא לקחת אספק, זה לא נתון נכון. אוקיי? כדאי לי אולי לקחת PDP. אז זה עוד איזשהו מטריקה שאני יכול לקחת. זה כמו שאני שואל אותך, מי יותר מהיר, קארל לואיס או מייקל ג'ונסון, אם אתם יודעים מזה. לא יודע, ב-100 מטר קארל לואיס היה יותר מהיר, אבל ב-400 מייקל ג'ונסון היה יותר מהיר. תלוי איזה מטריקה אני צריך לדעת. בסדר? מי הצן יותר טוב, רץ מראטון או רץ 100 מטר? תלוי, מה מעניין אותי. בסדר? כן. אז השאלה אם F זה 1 חלקי זמן מחזור? כן. שאלה מה זה זמן מחזור? ונתנו פה דברים, אנחנו עדיין בטרמינולוגיה, לא מדברים על מימושים, לא יודעים מה זה בכלל זמן מחזור. אז התשובה היא כן, אבל אני לא נכנס לזה יותר כרגע. כן. ה-PDP יותר, מה שאני אומר, שהשיפוע שם זה היה ה-PDP, ובטוח ש-PDP יותר נמוך יותר טוב, מ-PDP יותר גבוה. להגיד שזה יותר טוב מאספק נמוך או גבוה, אני לא יודע, זה מטריקה אחרת. לא, פחות, אני תמיד רוצה לצרוך פחות אנרגיה. הבטריה שלי תחיה יותר זמן עם פחות אנרגיה, נכון? כן. ה-PDP אומרת כמה עלה לי, כמה אנרגיה עלה לי לעשות פעולה אחת. אבל שאלה טובה, השאלה הייתה מה המטריקה מראה לי ויש עוד בולט, אז בואו נראה את הבולט הבא. הבולט הזה אומר, שימו לב, בעצם ה-PDP של המערכת שלנו שנגיד הייתה עובדת באחד חלקי TPD תדר, זה היה פשוט CV בריבוע. אז שימו לב, אני רוצה מערכת שהיא פועלת ב-PDP הכי נמוך, מה אני יכול לעשות? להשתמש ב-V שווה ל-0, נכון? אני אנתק את המתח ואני לא אצרוך שום אנרגיה. אבל אז מה? נכון, אני לא עושה כלום. זאת אומרת, יש פה איזושהי חשיבות יתר בכל זאת לדילי. אוקיי? ואז נכנס משהו מאוד חשוב ומאוד סקסי בעולם שנקרא Energy Efficiency. כמה יעילות של האנרגיה שאני צורך. כי יכול להיות שלא צרכתי אנרגיה, אבל גם לא, זה לא עשה כלום, אז לא הייתה יעילות. וזה נקרא כבר EDP, Energy Delay Product, ובסך הכל אנחנו נותנים יותר משקל לזמן על ידי זה שאנחנו שוב מכפילים ב-TPD. בסדר? אז PDP כפול TPD, או P כפול TPD בריבוע, זה נותן לנו את ה-EDP. אז זה מטריקה אחרת, שהיא נותנת לנו איזשהו פקטור של Energy Efficiency. אני לא אומר לכם מה יותר טוב ממה מכל המטריקות האלה, זה ויכוחים של הרבה מאוד מהנדסים לאורך הרבה מאוד שנים. אני אומר לכם, יש כאלה, אם אני מבקש מכם במבחן אחד מהם, אתם תדעו לענות, אם הלקוח שלכם בעבודה מבקש מכם לדעת מה ה-EDP של השאר, אתם תוכלו להגיד לו, בסדר? ואתם תחליטו בעצמכם אם מתאים לכם להראות EDP או PDP או Power. בדרך כלל אגב מדברים על Power, בסדר? כפי שראיתם, אין הרבה הבדל בין הדברים, זה רק להכפיל ב-TPD, זה לא יותר מדי חכם מבחינה אוניברסיטאית. בסדר? אבל יש פה הרבה... זה מאחורי. אז שימו לב, בגרף הקודם שלנו, יצא לנו שהשיפוע של B ו-D יצא אותו דבר. אם השיפוע של שניהם יצא אותו דבר, זה אומר שה-PDP שלהם הוא זהה. אז EDP זה נותן לנו עוד אפשרות להשוות ביניהם. היה לשני מערכות עם PDP שונה, איזה מהם יותר טוב? נכפיל עוד פעם ב-TPD, וזה נותן לנו את השיפוע הבא, שהוא נעלם, ואנחנו רואים שה-EDP יותר נמוך של מערכת B.
אז אם אני משווה שני מערכות ב-PDP שונה, אני יכול להשתמש ב-EDP ולראות שאחד מהם בכל זאת יש לו יתרון על השני. PDP זה A. מה? שה-PDP זה A, אז EDP... במקרה הזה ה-PDP היה זהה, אבל אם הסתכלתי על ה-EDP, הוא הבדיל ביניהם והוא אמר, מבחינת אנרגיה פר פעולה, שניהם היו זהים, אבל אם כבר, אז אני אקבל את מערכת שהיא קצת יותר מהירה. שניהם צורכים את אותו אנרגיה, אבל אני אקח משהו עם... בסדר? שאלות לגבי זה? זה מה שדיברנו כרגע על פאוור ועל דיינמיק ועל סטטיק וטרמינולוגיה בכלל. כן. השאלה אם אנרגיה טובה יותר מורידה לי את הדיליי? לא. לא, אז ה-EDP הזה הוא מכפיל כפול TPD בריבוע, נכון? זה יותר מכפול TPD וזה יותר מלא כפול כלום, נכון? אז הוא שם יותר דגש על הדיליי, ה-EDP, אוקיי? אבל אנרגיה ודיליי זה שני פקטורים שונים, בדרך כלל כן, ככל שהדיליי יותר נמוך האנרגיה עולה, בדרך כלל, אבל זה כבר תלוי באיך מממשים את המערכת. טוב, בואו נצא להפסקה. 10 דקות, 25 נמשיך.